פודקאסט, פרק מספר? תשע, תשע, נכון. תשע כבוד, מה קורה? תודה, ותודה באמת לכל המאזינות המאזינים שלנו ברחבי הגלקסיה שמצטרפים אלינו באפליקציית הסטרימינג וביוטיוב. אנחנו צוות מיוזיק ביזנס פודקאסט, חגי גולדובסקי ואלון עוני ברק, או שיותר מכובד להגיד אלון עוני ברק ואז חגי גולדובסקי, כי אתה יותר מבוגר. הכל טוב. הכל טוב. מה קורה, אחי? וואלה, פיקס, מה קורה? איזה כיף, אנחנו שוב פה. ואורח נוסף לפנינו פה עומד בארטילריה כבדה עם מאגים וטנקים ומטוסים. אז בוא נציג אותו קודם, ואז נהיה חסויות. מה קורה, רון אשר? היי וואי, תצערו להתרחק מהמיקרופונים, אני מגיש. ברוך הבא שלום, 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 ברוך הנמצא קודם כל, מבורך כל העניין הזה. אני ש... זוכר, שאלתי את גדי, ראיתי תמונה שלכם עם יוסי פיין. פיין. וראיתי אתמול, ואני מתקשר ואני לגדרי ואומר, יכול להיות עושים אצלך שם בפלוטו פודקאסט עניינים, וזה, אמרתי, כן, עושים מוזיק ביזנס. לא רק עושים, החלוצים, הפודקאסט הראשון של תעשייה. בבקשה, רבותיי, החלוצים. אין עוד, אין, אחי, אין. יש עוד חלוצים. אבל הם במכבי תל אביב, והם מתחילים עם ילדות קטנות. אין עוד חלוצים כמונו, זה בטוח. אז תודה באמת לכל מי שמצטרף אלינו, ורון ישיר איתנו, ותכף אנחנו נצלול לתוך הפרק, רק נתחיל בחס שזה באמת סבול פני פלוטו, נכון? שהם נותני החסות והשותפים איתנו לפודקאסט הנפלא הזה, שזה באמת אחד מה... אחד מה... מה איך אנחנו מציגים פלוטו כמו תמיד? זה ה... או... זה, זה או... הפסילוטי לסאונד ומוזיקה בישראל, וגם בצד... כמובן הכי מרשים בישראל אחי, ביפר. זה, זה צריך לקרוא לזה טירת סאונד, אחי. כל חדר הכי, אז היה, שלא... קיצור, פסיליטי אתה יודע, באנגלית נשמע יותר טוב, פסיליטיז. והתוכנית גם בחסות בנימין נתניהו, חסות משרד האוצר ובחסות המשכורת שלכם. לקחתי מהכסף שלכם, בשביל לתת לכם לענק. כן, אני מניח שגם על זה נדבר. בסדר, נתתי בשבר סימן טובה, גבר. מה קורה רון אשר, ברוך הבא. שבח לילה, שבח לילה, כיף שאתה איתנו. תודה רבה שהפנית מזמנך ובאת לחפור איתנו. אנחנו רוצים באמת לדבר גם על מוזיקה, וגם על דיגיטל, וגם על כעסים ובלגנים, ועל פייק, ולא פייק, ומה שבאת. מה זה לכעסים? אצלי הכל אהבת חינם. בואו נפזר אהבת חינם, סלוגנים, סלוגנים. התחברת, התחברת על עצמך בקורונה? <laughs> מה זה התחברתי, <laughs> אחי? פתחתי אולפן <laughs> <laughs> משל עצמי לפודקאסטים <laughs> בבית, רק בשביל yes. להוציא את הרנטים, אחי? Yes. תן לעשות רוסטים על כל ה... הד... בבילים בתעשייה הזאת. <laughs> בקיצר קודם כל ככה, אז באמת מאזינים לפודקאסט זה גם מהתעשייה וגם הרבה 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 אנשים שהם לא מהתעשייה ולא בהכרח אם הם לא בגיל מאוד צעיר, או צעיר, איקס, לא, לא מכיר צריך את לשמור על לשוננו, כאילו לא, אנחנו הפוך, ברדיו. לא, הפוך, ישל... לא צריך לשמור. לא שומרים על לשוננו, כאילו אנחנו ברדיו. אבל אני, כאילו אני בוא אני אציג ברדיו. אותך מהאנגל שלי דווקא, ורון אשר מי שמכיר. אה, ראפר, מוזיקאי, יוצר, פרודוסר. וסבבה, ו... מה שבא לך. אבל צריך לדעת, כדי שיכירו אותי גם לפי ההגדרות ד... שהם מגדירים. רע, אתה תכף, אל תדאג, אני אתן לך מספיק ספייס להגדיר, אבל אה, מה שכן אני לא בא לשכוח, להגיד, טרול, ואני מרים... ממורמר, מתוסכל, זמר של שיר ברור. אחד, לא עשה כלום בקריירה שלו, <laughs> רוכב על סטטיק ובן אל, וכוער דומה לג'פר ולסקאר. ומה <laughs> שאני אוהב ברון, ואני ואלון ככה באמת הסתכלנו לפני, ואנחנו מאוד מאוד מחוברים לדיגיטל בכלל, וזה מדהים שבאמת מה שנקרא מיינסטרים מדיה מאוד חוסמת, ואתה לא שם. מצד שני, כשאתה רואה את הפעילות של רון בדיגיטל, תקשיב, זה פסיכי. אפרופו, זה אחלה ספתח, אני חייב להראות לך משהו. היום במקרה, לי. הזייתי לגמרי, וסיפור אמיתי, זה מתועד כמו כל דבר אחי. כן. כמו שיש בולבולים של משה איבגי באינטרנט, ככה יכולים למצוא כל דבר על החיים שלי באינטרנט. צריך היום, לראות אבל צילום של תמונה, אחי. אז זהו, רגע, עכשיו בעריכה לעבוד. יש פה <laughs> מצלמה, <laughs> אל תדאג. תראה שהוא הצטלם עם העיתון. רגע, אבל תראה איזה יופי. הפרופיל שלי באינס מחקתי גם 20 אלף עוקבים, מחקתי... לא היה לי כוח, אני... יותר מדי אנשים מפגרים על המקלדת, זה... זה מעצבן אותי, אני לא... אתה לא אינטליגנט מספיק שאני אפילו אגיב לך כפרה, אתה פשוט מקליד נורא חזק בתקווה שזה יכאיב לי, וזה לא, אתה 70 קילומטר ממני. לא עשיתי. הלייב הכי גדול שעשיתי, סיפור אמיתי, הייתי טופ לייב עולמי באינסטגרם, יצאתי לצוד ליצנים לפני שנתיים. מה זה עולמי? עולמי, בכל העולם, לא רק בישראל. גלובל, גלובל, יעני. הייתי בשידור עצמו, שבע וחצי אלף, כאילו שבע וחצי K, כאילו בשפה הזאת המטורפת, עברתי את רונלדו באותו ערב, כריסטיאנו רונלדו. הוא פתח לייב גם כן, ואני הייתי מקור ראשון. מה עשית? פתחת? היה מים מינרלים עם זה, אחי? לא, צאתי ליצנים. בוא נגיד ככה, אם אני הייתי, הי אני הייתי פותח את כל השישייה, כי אני לא רוכב על טרנדים. כל השישי. רגע, מה, what's the story? באת אותי, רגע, זהו, זהו. אז היום באתי, אמרתי, החלפתי קקי לילדה, סיפור אמיתי, נולדה לי עוד ילדה לפני שלושה חודשים, תודה, תודה, אני אבו אלבנת, אני אוהב את זה. והחלפתי לה קקא, אז אמרתי, כאילו, מחליפים קקא, בוא נפתח לייב, שעמם לי, אבל אמרתי, אתה יודע מה, בוא נפתח באינסטגרם, מלא זמן לא הייתי שם. הפכתי את הפרופיל שלי עוד פעם לציבורי מה רואים, מה רואים? מה זה, 10,000 כמעט. כן, כאילו, אתה מבין מה הסרטון, כן? זה ממתי? זה מהיום. מהיום. היום ב-12 וחצי, החלפת קקא. אבל תן לי להרים לך, אתה הורס את הפיץ', נו, רגע. אוקיי, אוקיי. אז מה שאהבנו באמת, ואנחנו מסתכלים דיגיטל ווייז וביזנס ווייז בכלל, זה שבלי המיינסטרי מדיה, שזה קשור דרך אגב לשיחה הקודמת שלנו, שדיברו על הכוח כן של גלגלצ וזה, תכף אני אדליק אותו ברמות שהוא יתפוצץ פה. אבל זה באמת הכוח שיש לו בדיגיטל. ואתה יודע, הרבה מאמני ישראל היו באמת מקנאים, או מקנאים באמת, לא היו באמת, מקנאים באמת, או היו ידעו, רוצים... הם לא ידעו. לא אכפת לי, אני אומר את זה. זה, כי זה לי, לי אין שום עניין, אז לא אכפת לי, אבל באמת המספרים, כמו קרוב לכמה צפיות ביוטיוב, 120, 115... יש לי 130 בערוץ, 130, 130 מיליון בערוץ. מיליון, הכל באינסטוגרם. אורגני, יש לי, מחקתי 20, עכשיו אני 84-3, כאילו, והחזרתי את הפרופיל הפרטי, אז שלא יחפשו, זה לא מאשר, אין לי כוח לאנשים. ויש לי 200 אלף יוטיוב. פייסבוק אתה נמצא דרך אגב? פייסבוק נמצא, 37 עוקבים בדף שלי, לא בדף, כאילו בעמוד פייסבוק הרגיל, ובדף okay. יש לי 70 אלף. מה אתה עושה בתקופה הזאת שכולם בוכים ואין הופעות, לא והתעשייה... מה אתה עושה? לא בוכה. קודם כל, אני אגיד ככה, אני... נתחיל קצת ברצינות ובכל כן. העניינים האלה. אמרתי את זה גם בלייבים אצלי, ואמרתי בהרבה מקומות. קשה לי לראות את האנשים האלה בוכים בטלוויזיה, אני לא מדבר על הסאונדמנים, אני לא מדבר על עובדי הבמה אני לא מדבר על זה, קשה לי לראות את אלה שעלק מייצגים, והם לא מייצגים אותם, כמו אביב גפן וכמו קובי פרץ. <laughs> לראות את קובי פרץ במהלך הסגר הראשון, מדבר בקורונה, ובא ואומר, תשמע, זה אני בעצמאות רגיל להופיע, שלוש, ארבע, הופעות. כפרה, בוא, ב-2019, העצמאות האחרון, אתה היית בכלא והרווחת יותר מכל הבמות שעשית בכל השנים, כי... החבאת ממס הכנסה שלוש מיליון. <laughs> זה אומר שעשית שלוש מיליון בלא להופיע ביום עצמאות, אז תשתוק בבקשה, לא לדבר. גפר. אביב גפן, אחי, בוא. רגע, למה? למה? אני שואל אותך, אני רוצה את התשובה הקטנה שלך. אני אסביר, אני אומן. לא, למה הוא תפס? איך קרה שהוא תפס את ה... כאילו הוא מייצג אותם? דרך אגב, היה פה איגוד המוזיקאים, אמרו שהוא לא בדיוק מייצג אותם. ו... אני לא מייצג אף אחד. אתה מכיר את האיגוד המוזיקאים החדש, אחי? אני לא מכיר אף אחד. שמעתי על כואמי. לא נראה לי זה כל כך מעניין אותו, אחי. לא, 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 ולהתעלס אתכם ולענייננו רון אשר? לא, תסביר. אני אגיד לך למה. אתה מכיר את זה שאתה מתמכר למשהו שלא חשבת שאתה תתמכר אליו? תן לי דוגמה. שאני לא אעבוד בריאליטי, בחיים, אין סיכוי לזה נלוז, אני חבר של רופוס בקלי, אני חבר של צ'ק, וואו, איזה אני הכי אותנטי במוזיקה כזה? איזה צ'ק, איזה צ'ק, אתה רואה, 250 אלף שקל, אני מת על ריאליטי, ומהרגע שהוא מת על ריאליטי, הוא פתאום עכשיו מבין שהוא צריך להיות פופוליסט, מסריח בשביל ללכת לרצות את כולם, בשביל שמישהו יקנה כרטיסים להופעה שלו. בואו, נעשה סדר. אני שנוא, אני מגעיל, אני דוחה כי אני אומר את האמת, אני משוגע, אני הכל, כל עשיתי, ואמרתי מקודם את הסכום פה לחבר'ה, הם הבינו לבד, השנה, המחזור שלי ב-2019 בתמלוגים, היה שש ספרות. אני לא אגיד לכם כמה, ואני לא אגיד את הספר, שש. <אף> אני, האפס המגודל הזה, שאף אחד לא סובל, אף אחד לא שומע ולא מושמע ברדיו, מעולם לא הייתי בגלגלצ, אבל נו לא יאלוש הזמין אותי ואני הרעיון מספר שלוש מבחינת צפיות ביוטיוב שהיה אצלו. אבל זה לא משנה. אני בא ואומר, אם אני מצליח להתפרנס מהתמלוגים של שירים שלא מושמעים, אז אתה, שאתה נכס צאן ברזל, פלוס חוזים של דה וויס, פלוס חוזים של אייל נגד זה, פלוס חוזים של זה נגד זה, פלוס פרסומות, פלוס פאקינג תמלוגים לא, של סבא. כל בסבא. החיים, מי אנחנו דור מי... מזוהן עד עכשיו. אבל מישהו צריך לעשות את זה, לא? לא. אז מה היו צריכים לעשות? לא אתה. אז מי, מי כן? מי כן עצר? מי היה להרים את הלפיד? רמי קליינשטיין. רמי קליינשטיין להרים את הלפיד? כן, כשרמי קליינשטיין אתמול מעלה פוסט, כמו שגיא לוהל העלה לפני חודש. למי שלא יודע שפר מה הוא העלה. הוא העלה אתמול פוסט, אני מעביר שיעורים פרטיים בפסנתר אצלי בבית, לכל מי שרוצה, המצב הכלכלי הוא איקס, וואי וזה. אני יודע איפה רמי גר. אני יודע איך הוא מגדל את הילד שלו, מקסים, בן אדם ימלא. ואני יודע כמה רמי קליינשטיין זה, זה כאילו, אתה יכול לשים את ההגדרה של המילה אומנות עם תמונה שלו, כי זה, זה הבן אדם. מתחבר. בן אדם שגם דאג לקריירות כמו של אשתו, וגם אחרי מה אומרים לעלות מופע עכשיו, וזה לא יצא, וחבל, זה יכול להיות משהו שהוא באמת גדול. היה אמור לקרות הקיץ בכלל. היה אמור לקרות, והקורונה, ו... ולראות אותו בלי פוזה, בלי מניירות. אתה אומר זה אני... אמת. אמת, ברור, אמת. זה אמת, נכי. בוא. ואין <שמע> אבל, <arena> אבל מה, מה שאביב גפן עשה, אין שום <אנ> אג'נדה, לא, אין לא, שם שום, <אנ> לא, אמיתי <אנ> עכשיו, לא, אמיתי עכשיו בסדר. כמו שאתה רואה הישרדות, אלינה, שבוע שעבר הייתה עם ליטל, <אנ> שבוע אחרי זה עם <אנ> אסי, אחרי זה עם... בוא. אתה פעם אחת נגד ריאליטי, אחרי, אחרי זה, זה אתה לא בריאליטי, פעם מרגע. אחת אתה נגד אייל <coughs> גולן, ואז אתה עושה איתו <coughs> את תוכנית, פעם אחת, אחי, הכל תלוי בגודל הצ'ק ובגודל הרייטינג שמקבלים, הוא <coughs> התחיל להיות מפורסם, <coughs> הוא <coughs> לא אבא שלו. תומר <tommer coughs> <tommer coughs> <tommer tommer> זה אסטרטגי. זה אסטרטגי, כי אבא שלו גם שרצה להגיד משהו, ולא תמיד תמכתי בכל הדעות שלו, אני לא ימני ולא שמאלני ולא פה, אבל יונתן גפן הבין, יש לך קול חרא, אז הוא אמר, הוא הבין, תישאר בשום מקום הוא לא רצה להתבלט, אוקיי? מדובר פה בבן אדם שאמר לרעות יהודאי באודישן של דה וויס, שחבל שהיא לא שרה את זה קרוב למקור, את השיר דבש, כאשר את השיר דבש היא שרה במקור. אני מאוד מאוכזב, אני אחבר את זה עם נושא אחר, וזה למה אביב גפן הוא תופעה בעיניי שהיא נלוזה, אוקיי? זה בן אדם שגם מצטלם עם מדים של חיי צהל, אז בזמנו, בקליפ, עם תאמר נאפר, בשביל... תמיד הוא מחפש את הפרובוקציה. סבבה, אבל אם הלכנו למקום הזה, אחי, של אתה יודע שהוא עשה מה שהוא עשה, יש שם עוד איזה נושא חוץ ממנו, אחי, שזה הבלגן, אחי. יש הרבה נושאים, ואני... שזה הבלגן, אתה מבין? אתה והוא בסוף הרי באותו טייטל של אנחנו כואבים את אותו כאב, נכון? לא. למה לא? אני לא צבור, אני לא כואב את הכאב הזה כרגע, אני לא מרגיש, אני חסכתי ליום שחור, אני לפני עשר שנים גרתי ברחובות, הפחד הכי גדול שלי היה לחזור לשם. כי היום אני אבא לילדים, אז לא הייתי אבא לילדים. אם פעם עניין אותי סקס, עמים, רוק רול, ראפ, היפ-הופ, מועדונים, מסיבות, לזיין כל היום, היום זה לא מעניין אותי בכלל, היום מעניין אותי בשעה שמונה לשבת עם המשפחה אחרי שהשכבנו את הילדות, ובתשע וחצי רואים איזו הישרדות של להסתלבט על הטמבלים בטלוויזיה, ואז אחרי זה הולכים לישון, לא לפני שאני מביא ביד והולך לישון. אבל אתה את היו... את חלק מהתעשייה, אם תרצה או לא, לא אני לא. לא, אחי. למה <laughs> <חיפשתי> <laughs> הציבור, הציבור בסדר, הציבור, באמת. הציבור בסדר, גם הציבור הוא די צבוע, ואנחנו ניגע בזה עוד מעט, אבל mm -hmm. בואו נגיד ככה. אני ידעתי, כמו כל בן אדם שפוי ואפוי בראש, שאני חי במדינת ישראל, נכון? <אנ> <אנ> אם אני חי במדינת ישראל, ראינו כתבה לפני שלושה שבועות על אייל גולן ובני פרץ וכל מה שקורה עם לי <אנ> המחלקות. סלט מטבוחה רציני. מה זה סלט מטבוחה? <אנ> אנחנו כתבה, לא באמת גם נראה לי יודעים מה קורה באמת. קודם כל, זו כתבה נקום? שדלפה לפני בוויינט, רז שכנית הדליף <אנ> <אנ> את הכתבה הזאת עם קטע הקראה של סאונד קלאוד שעלה, אני שמעתי את זה, אני זוכר באמבטיה, עשיתי אמבטיה מטורפת שתי ג'וינטים, חבל הזמן, ושמעתי את כל הכתבה, כי אני נהנה <אנ> <אנ> לראות <אנ דברים שאמרתי שיקר והיה שם מנהל מאוד מקסים בכתבה הזאת, בחור תימני מבוגר שניהל את ליאם הפקות לפני, בחור רהוט, רואים שהוא בן אדם yeah, חכם. זה שהיה כאילו לפני בני פרץ? כן, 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 ורואים, הוא הוא אומר, אני לא הבנתי מה הולך פה, למה כל השופוני? עכשיו, אנשים לא מבינים בבית, הם רואים בן אדם בא עם גורמטים, רואים אותו נוסע על פרארי, רואים אותו זה, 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 הם חושבים, אה, הוא קנה בקש מאני, זה שלו, זה... לא כפרה, יש ליסטינג, יש אלף ואחד דברים, יש חרטא, יש הלוואות מהאו, הלוואות על הלוואות על הלוואות על הלוואות על הלוואות. עכשיו, כשאתה רגיל לחיות באורח חיים מסוים, אתה רגיל גם לקחת הלוואות מסוימות. נכון. כדי לשמור על האורח חיים האלה, כי אני צריך לשמור על הפאסון. אני זוכר את זה מיואב אליאסי, היינו בטקט, היינו... עצל למי כאן. שלא זוכר, כן? הוא מכר את הזכויות יוצרים שלו לעורך דין שלו לפני איזה שלוש, ארבע שנים. את הזכויות יוצרים, זה לכל החיים בשביל קורד הג'יפ הזה, מה שהיה נראה כמו... אבל זה רק מראה על הסיכות של זה, אתה יודע. יעני הכל פייק, בעצם. איך הבן אדם היה גר מעל פלאפל ג'ינה בלופט, בוא, אחי. אין בעיה, אבל זה המציאות של המוזישה בישראל. בגלל שאתה רגיל לחיות באופי מסוים. אני הייתי גאה בצינור, שבאתי לשם ואמרתי, פשטתי את הרגל. פעם שלישית כבר במוזיקה, וההכול הפסדתי, ועם חיוך. למה מה, אני צריך להתבייש ממישהו? למה, עכשיו זה שבני שומע אותי בבית, או יוסי שומע אותי, אני מכיר אותו? הוא חי לי בחשבון בנק, לא, הוא משקיף את הילדות שלי בלילה לישון, לא, הוא מביא לי כסף, לא. אכפת לי אם הוא אוהב אותי או שונא אותי, לפה, לפה, לא, מה אכפת לי? שמע, אבל זה וואחד אור של פיל, יאנו, זה לפתח את הדבר, אתה יודע, להגיע לדבר לא, זה פשוט להבין, לפתוח את העיניים ולהבין, כפר, אני צריך את הדעה שלך או אני לא צריך את הדעה שלך. אני צריך את האוזן שלך, אני מוזיקאי, אנשים אומרים לי, מה, אתה לא מופיע, אתה לא סגרת ברבי, אתה לא זה, בואנה, מכרתי 302 כרטיס זה היה המופע הראשון שזה, אחרי שלא הצלחתי למכור ברבי, אחרי שלא הצלחתי למכור כלום, סוף סוף, בחודש 300 ויש לי עוד חודשיים של מכירי, יש, השקה לאלבום שני, שני לרביעי, פפאיטו. בום, קורונה, אין לי פפאיטו, אלוהים, מפצה אותי. בשני לרביעי במקום ב-18 לשלישי באה הילדה שלי. בדיוק ביום שהיה אמור להיות מופע ההשקה שלי. ואז אמרתי לעצמי, רגע, וואלה, מוזיקה? מה זה מוזיקה? מה עושים איתה? שומעים אותה. ממתי צריך לראות מוזיקה? אני צריך לראות אוכל או לאכול אוכל? צריך לאכול אוכל, צריך לטעום אותו. אתה יודע, יש משהו בחוויה של שואו, של לייב. אתה בתור המוזיקאי יודע את זה. שואו, שמו, בסופו של דבר, סטיבי וונדר, שהוא רוצה לשמוע מוזיקה, הוא צריך לראות אותה. לא, הוא משתמש במקום היחידי שצריך לשמוע במוזיקה, עם האוזניים. ואז מה זה גרם לך להבין, יאנו שמה? גרם לי להבין כמה אני אוהב את אריק איינשטיין, כמה אני אוהב אנשים שיכלו להגיד, אתה יודע מה? פאק את, כל פעם אני צריך למצוא את עצמי, מוכיח את עצמי למישהו ש... בוא'נה, לא עשית רבע ממני, אני אשכרה חי את החיים שלי. אז מה, לא צריך, אז אתה אומר, אוקיי. אתה קם בבוקר, אומר לבוס שלך, שומע, אני אומר, באמת חום, אני לא יכול להגיע היום, ואתה בא מטיף לי. מי אתה שתטיף לי? אז מה אומר, אז אתה אומר, דיגיטל? אז אתה אומר דיגיטל, all the שילינג. way. אני אומר, אמנים אותה... אמיתיים בקורונה חייבים לפרוח. מי שאמן אמיתי, יישב כל היום וייצור. אנחנו רואים בחו"ל ילדים פאקינג... Fucking... קקה, ששותים כל היום לין, ולוקחים כל היום כדורים וזה. אבל בבוקר שהם יושבים, הם הקימו להם איזה עמדה קטנה בחדר, כזה, כן. עם ה-MPC, ועם המקינטוש המסריח שלהם, או עם האפל שלהם, או לא יודע מה, ויושבים שם, טיק, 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 תוך חצי שעה, יש להם שיר. אתה מסתכל סוף החודש, בום. 30 שירים הוא הוציא החודש בסאונד קלאוד. הבן אדם פיצץ את הספוטיפיי שלו, ככה שאם יש מישהו שבאמת אהב פעם משהו שהוא עושה, וואלה, אני יש לי פלייליסט, לא, אני אשמע אותו כל היום. אני מארבע מאזינים יכול לעשות כסף. אז אומר... אם אני דואג לקטלוג. אז אתה אומר, אמי, אז אתה אומר, תמצת את זה, אתה אומר, יש גם כאלה שמגזימים, אתה אומר. לא, אני אגיד לך, אני קורא כואב לי, אבל אני חייב להתחבר, כי אנחנו חושבים הרבה שמתבכיינים שאין להם השראה. שאין להם זה, והם כרגילים... דווקא לו... לו... בוא... לא, זה אמרו להביא אשרה. בוא נגיד איזה מה יש מחלוקת, אבל לא. לא, אבל הוא אמר שמגזימים, הוא לא. אמר שהם מוציאים יותר מדי, זה מה שהתכוונת, לא? לא, לא. לא אני הפוך. הוא אומר, תוציא יותר מדי. אה, פעם, בתחילת שנות האלפיים, הייתי אומר לאנשים, אל תוציא יותר מדי, זה, זה יותר מדי, אנשים לא יודעים במה, במה להתמקד. עכשיו, כשבן אדם יושב כל היום בבית, כל היום הוא רואה את משה בר סימן טוב, את האיש דומה לדורה, את ביבי, את... את, את, את הר... <laughs> אני רואה פרשנים <laughs> של חדשות 13, רבים, ואז עוצרים את השידור, אנחנו רוצים להתנצל, אנחנו רוצים להגיד תודה, והאי, איילה חסון, כמו איזה רועץ של בית"ר, מגישה... <laughs> לא מבין מה הולך בטלוויזיה כבר, הטיטניק טובה, הת, הת... זה מנגן, והם מנסים להציל את זה, אז בואו נשדר עוד קצת הישרדות, ואז נעשה פרק שרואים בפרק, איך הוא לא... פרק שלם, עידו קוז'יקרי לובש מכנסה. אחלה <laughs> וממח... עידו. <laughs> ואז אחרי זה, פרק שלם, פושט מכנסיים, מה אסי אמר לפרק שלך? רגע, אני רוצה להכניס אותך, אני רוצה להכניס אותך, תסביר לי, יש קטע שפתאום באמת בקורונה, אם כבר קורונה עסקינם, זה פודקאסט ויכולים להזין לו תמיד ועוד הרבה שנים בעזרת השם, אבל אני רוצה שתכניס אותנו, איכשהו המוזיקה והמוזיקאים התעשייה תפסו מאוד ספוטלייט כרגע בקורונה, יש מלא עסקים לא... למה? חרא ספוט, אני אסביר לך. לא, למה בכלל זה הגיע? היום היה לי הגיע? שיחה עם זמר בצורה... שלי, עם זמר שלי היה לי שיחה על זה היום. יש לנו שיר שאמור לצאת עכשיו שנקרא קליק, שיר טיק טוק מטומטם, בסדר? אני טוב בלהיטי מדינה, עשיתי שיר מפגר, נקרא קליק, פפפ, משפטים, פתגמים שאתה יכול לחזור עליהם. משום מה, ויש לי את הוויז'ן ואת הקליפ, ואת הכל כבר מוכן, ואתה יודע. ואני אומר לכפיר, כפיר, כפרה, הוצאת בתקופה האחרונה שירים מהלב, מהנשמה. שירים שאנשים יכולים לשבת כשאנחנו מוציאים שירים שהם ליטי מדינה, יש להם ייעוד, תמיד. שאני כתבתי ד' ד', לא כתבתי שיר על אהבת חינם, כתבתי שיר כסף. כשכתבתי את רומי אוהב, כתבתי שיר כסף. וקיבלתי ווייס, 50 צור, אלף מפלאפון, בואו. את שכתבתי, דו ביגל, שיר כסף, זה שיר כסף. להוציא שיר כסף בתקופה כזאת. בואו אני אתן לכם את הסיפור. אנשים באים, צוחקים, מיליון דולר, מיליון דולר. היא היחידה שיכולה להרשות לעצמה להוציא שיר כזה כרגע, ואני אסביר לכם למה. זה קמפיין לטרמינל אקס, הם שילמו לה גם מיליון שקל. שירים שירים אז היא תעניין. קיבלה את הכסף, היא לא צריכה להחזיר הוצאות. כל השאר, סטטיק ובן אל ונסרין, זה הפסד לעיריית תל אביב, זה הפסד 800, עצום. רגע, מי שלא יודע מה מדובר, יכניסו אותנו. אותנו יצא שיר של נסרין וסטטיק ובן אל, עכשיו, ממש לפני שבועיים שלושה שבועות, שאמור לסמן את חודש הגאווה, כמו כל שנה, שנה שעברה זה היה מאור אדרי וקרקוקלי, ולפני זה זה היה ככה וככה. המטרה היא למכור את השיר בצורה כזאת, שזה גם יחזיר הוצאות. זאת אומרת, אנחנו נעשה שיר גרנדיוזי, מה עושים ברשת? הולכים, עושים קמפיינים בשביל לקדם את זה, אוקיי? Mm -hmm. okay? ואחרי זה אתה צריך להחזיר את הקמפיין. מה קרה עם סטטיק ובן-אל אחרי שפרצנו עם דובי גל? אורון חלפון, יואב גרוס לקחו אותם, אמרו, אוקיי, okay, יש להם שיר טוב, ברבי, אני החלטתי לרדת מהשיר, החליטו להוציא את השיר ברבי, דחפו עליו 150 אלף דולר קמפיין, אוקיי? Okay? השיר נמצא בכל מקום, לא משנה איפה. את הצפיות את המיליונים אתה תקבל מחו"ל, כי הם לא מבינים מה קורה, הם מקבלים את זה פרסומות, ואת התגובות אתה תקבל מישראל. זה משהו התגובות. שאתה יודע שרוב האנשים לא יודעים על מה אתה מדבר. הם לא יודעים כלום, ואז כן? מה קורה? כי זה האינסייד של ה... זה, זה, זה מה שאני רוצה להוציא. זה, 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 זה מה זה. שאני רוצה לחסוך. זה אינסייד, בואו. אז איך אתה מחזיר הוצאות לדבר שהוצאת עליו 150 אלף? מה אתה צריך? Yeah. להו? פיה. מה יש להם? מחלקת גג הבוקינג. מחלקת גג הבוקינג עובדת עם כל בהתחלה, הקדמתי כנראה לווסת, מכירים את זה? אני יודע, אני אמרתי לווסת, בגלל זה עשיתי את זה. סבבה, אפשר גם לווסת, דרך אגב. אני מכניס להם מחזור, כרגע בבית יש אמנים מדממים, בית זונה שלא יגלם. הפרק הכי מואזן כבר, לפני שראיתי אותו, אני אומר לך. בקיצור, חבר'ה, בואו נסביר לכם, אתה צריך להחזיר הוצאות תמיד. גם כשאתה חתום בחוזה, אוטומטית הם משקיעים את הכסף, אתה אמור להחזיר 100% החזר הוצאות, ורק אז אתה מתחיל לראות כסף. בדרך כלל קח 15 אלף, 20 אלף בחודש, מספיק לך? הייתם גם בכתבה לאייל גולן. אמן, תן לו 30-40 אלף שקל, חפש בחודש, לשפוך, לשחק אני לא מבין, אייל גולן לא עושה באמת עשרות מיליונים בשנה? לא נעים לי להגיד, גם אני תימני, אבל הוא לא תימני מהצד החכם של המתרס, בסדר? אין בעיה, אבל אם הוא לא עושה את החבילות רון, מי עושה? נו, מה? האנשים שמנהלים, אחי, בוא. אני שואל. בוא, אתה רואה את אסף התדגי הולך ומתפרץ כמו בני פרץ? לא. למה? כי אסף <laughs> אני הלחנתי את כל הלהיטים. הצ הצ'קים בדרך. הצ'קים שלי. או הבעלים של המאסטר זכויות גם. זכויות יוצרים. עומר של אדם, המאסטר. ההפסד הגדול בו. אנשים בבית יושבים, חושבים, עומר אדם המלך, הוא מילא את זה. הוא לא מילא כלום, אוקיי? צבר תיירות ונופש מילאו, ועוד אלף ואחד ועדי רגע, עובדים סת, מילאו, רון, כי אתה מוכר את, את הכרטיסים האלה זה זה... מראש, ואז פותח מכירה לאלף כרטיסים, מוכר את זה בשעה ואומר סולד. אבל <laughs> רסמי, <laughs> רסמי הוא מרוויח גם הרבה. בלד בור. עושה סולדאוט, אחי. לא, אבל עזוב, רווח נ... רגע, הוא אמר פה משהו יפה. לא, סבבה. טוב, לא. בסדר. אתה מבעוד מועדר, הם מכרת הופעות לוועדי עובדים. סבבה? זהו, אנשים, ש... רון, אנשים ס... לא מכירים את... סמרים לא מכיר מזרחית יש, או... סיפור לא. בוועץ, נכון? יש סיפור עם הוועדי עובדים במוזיקה בארץ, נכון? אני התחלתי לשמוע על זה יותר ויותר. כן, ברור, נו מה... מה, אז תכניס אותנו רגע, אחי, בוא אז הוא אומר לך, מוכרים מראש, אתה יודע. גם לא רק זה, גם אלבומי זהב ופלטינות, ברור. השנה עכשיו... אלבומי זה חוגגים עשור לזה, או שנה, חוגגים את סיכום 2020. חוגגים 20 20 נקודה. מלא, לא חסר. מה אנחנו עושים? בואו נפנק את כל החברה, ניקח את ה-800 עובדים של, חברה של חברה החברה, ערב מה שאנחנו קוראים. למלון קלאב אוטל באילת, ונביא להם מטרקי. את ההופעה. רגע, בואו נרים. כמה אתה מביא לי על משה פרץ, כמה אתה מביא לי על עומר אדם, <laughs> כמה אתה מביא לי על עידן רייכל, למה הוא נהיה חבל על הזמן מסחרי זה, עם שירים, תרימי לי, תרימי לי. הוא כבר לא כותב, אפשר להביא אותו בח <laughs> ואז הם מוכרים להם את זה. כל השנה הם מוכרים הופעות מראש. הרי הם יודעים כמה כסף הם הולכים להוציא עליו. אין בעיה, אבל להמחרים. הם מוכרים, לפי מה שאתה אומר, זה ביזנס, סבבה, כן, מכרו, אין, לא? מכרו, סבבה. מה הבעיה? אבל הבעיה היא ש... בוא נגיד ככה, אם עומר אדם היה בן אדם שכותב ומלחין לעצמו, הייתי אומר, וואלה, דרשני מלך, אחי. מלך, הבן אדם יוצר הכל לבד, עושה הכל לבד, ומרוויח לעצמו את העופרות. כאילו הוא אומר זה הכל מנוע שזז, זה הכל פאקינג בובות ארחוקים, זה מזיזים לאחורה. איזה ילד ששני ערסים לקחו בגיל 15 כי הוא שיקר בכוכב נולד. הוא אומר, הוא לא עשה את זה במו ידיו. משהו מפגר לגמרי, זה האנשים שהם האלילים. בגרון, אבל אני... אבא קנה לי קריירה, כל הכבוד, היא מתגייסת. אני מסכים איתך, ומצד ששאל אותך שיש 5,000 או 10,000 פאקינג, אני לא יודע כמה אנשים יש שם רגע, אתה אמר גן אשכנזי בן שמונים? מנחם גולן על מה עשה כסף, על זאביק רווח, מוטיק, על מה הוא עשה? נהדסים אותו עם צ'וריקני, באו איזה יאכל בית שער, חבל על הזמן, תמיד אשכנזים עשו עלינו כסף. בוא, אנחנו עושים... אני ואלון אמורים להיות מאוד אשרים. פתאום הוא יסתכל עליי, נראה לי שהוא עושה את זה כאלה איתנו אחי. מה אתם שניכם לא יודעים? אבא שלי מנשר, הוא רוסי פולני בכלל, אתה מבין? עליו השלום, אתה צריך לרדור מרדה ב-20? 20, זה טוב לי, ב-20, יש לי גם את פתאל, הם חוגגים גם כן ב-20, יש לי את אלה, מי סגר לי עוד ב-20? מנשה, תגיד לי, איך קוראים לחברה הזאת? נו, שטראוס, סגרו גם כן, וזה 20 אלף עובדים שטראוס בכל הארץ, חכה שנייה, אני חוזר אליך. תקשיב מה נעשה, אנחנו לוקחים את החבר'ה של צבר, תיירות ונופש, אנחנו נחבר אותם עם החבר'ה של פטל ועם החבר'ה של שטראוס ביחד, זה כבר 30 אלף כרטיס, כפרה. אנחנו מכורים את זה במחיר של הכרטיסים, אנחנו נקנה את הכרטיסים במחיר של מה שהם שילמו לנו בתכלס, בשביל לשחק אותה בקופה, כאילו זה הרבה כרטיסים. נשאיר מכירה של אלף כרטיס, שזה בתכלס, בשעה אני יכול למכור, זה לא בעיה. ואז אני אפרסם שבחרתי את כל הארבעים אלף בשעה, זה מטורף לגמרי. בוא'נה, אני רב, ירדת אצלי פה, זה יעשה, אוי, זה גדול, הילד יהיה ענק, ענק, ואז קמפיינים מאופטיקנה, קמפיינים מחברת חשמל, קמפיינים מפה, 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 מכל החברות הכי גדולות בארץ, אני מתעשר, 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 איזה כיף לי, יואו, זה מטורף. ואני אוסיף עליך, וזה עובד, לפי מה שאתה אומר, זה אחלה ביזנס מודל, דרך אגב. זה אחלה ביזנס אז מודל. אז מה הבעיה? אין לי בעיה עם זה, אבל שלא יפרסם עוד לי, מחר 40 אלף בשעה, כפה, עשית קומ� הוא פרנק סינטרה? לא. בוא, הוא לא אריק איינשטיין, ואריק איינשטיין מעולם לא עשה סולד-אוט קיסריה. הוא יותר קטן מעומר אדם. אבל שלמה ארצי כן, שלמה ארצי כן. כן, הוא יותר קטן משלמה ארצי? בוא, בינינו. לא, אחי. אריק איינשטיין תמיד יהיה יותר גדול משלמה ארצי. בסדר. ושלמה ארצי תמיד יהיה גבר שהולך לאיבוד דרך מרפסת, בסדר? אבל מרפסת ברמת אביב ואחלה שיהיה מרפסת ברמת אביב, שיהיה מרפסת. לא, כאילו יש כן. לא יהיה בחיים לעומר אדם, מה שהיה לאריק איינשטיין. אבל לפי מה שאת אומר, עומר אדם אמור להתאדות באיזשהו שלב. הוא כבר התאדה, ברגע שהתדגי יצא מהתמונה, הוא התאדה. אני לא יודע אפילו, התדגי יצא... התדגי כתב יצמה... והלחין לו, אוקיי. התדגי ניווט אותו, התדגי היה מספיק חכם לבוא להגיד לו... הוא בעצם היה המרגן המיתולוגי שהמרגן, של הראשון? קודם כל, כל במנהל שניסה לנהל אותי, אם זה רוברטו שנה שעברה וטינק, ולא משנה מי, לכולם כן. באתי, אני מחפש את התדגי שלי, תראו התד אמרגן. למה הוא הצליח? כי הוא היה אמרגן. בסדר? גואטה היה אמרגן. הוא לא הלך, אני סוכן של ההוא, של ההוא, של ההיא, של הזה. יש לי אמן בוטיק. אתה רוצה אותו? רק אליי אתה יכול להגיע. אין לי לא. להחליף קוסטום אותו. קוסטום שאפ, בקיצור. אתה מבין? שאני מוכר, אני מוכר אותך. לא מוכר אחרים, מוכר אותך. אני, הפוקוס שלי הוא 100% בך. אני הסוכן מכירות שלך. רגע, אבל למה עומר אדם תומר, הוא הולך להתאדות? זה מה שמעניין אותי. בסופו של דבר. למה הוא לא יכול להחזיק את המודל, לשיטתך, אפילו עוד 40 שנה? אני אשאב אותך עם הכל ההוא. שנייה, אבל משהו כזה, אתה יענו בתור אחד שאוהב את ה... יש חורש עסקי מן הסתם יענו. חד משמעי. בימינו, הזמן יודע, וגם באת מ... היה לך גם זמנים עד כה בהתחלה. מה יש בארצות הברית? לא, אז אני אומר, אז הביזנס מודל שלהם, אחי... אין אגרושיישן. לפנים. לא. אין זה מה שאני שואל, זה מה שאני שואל, זה מה שאני שואל. אני אגיד לך עכשיו יותר כוח, אנחנו שואלים את רון נשר, האם המודל הביזנס מודל הזה לא יכול להיות סוסטיינבל, להחזיק עוד 30 שנה, ואז מה בעיה? היינו בארצות הברית, מה קרה? בתור מי ששי מה קרה בארצות הברית שתקשי סיקס ניין נוהל על ידי עבריינים. נכון, נכנס לכלא ונהיה סלט. אם אתה לא בא מהז'אנר, אל תתיימר לשחק אותה מבין בניהול, כי אתה תהרוס. עכשיו אני אתן לכם את המתכון הכי ישן בספר. מתכון המילה Ok, até o evogá. אתה מסתכל רגע, עליי ומצביע על אתה שם, אוהב וגם, אתה יודע. אתה אוהב אוגה, אתה צריך תשובה, היה לא תשובה. אני לא אוהב עוגה, אני אוהב אלכוהול. אלכוהול, בסדר? איזה ב... אלכוהול אתה אוהב? וויסקי ויין. וויסקי ויין. אם יחליפו לך את היין במים מינרליים, אתה תאהב את הוויסקי עם המים מינרליים? ישבור את הבקבוק על הרצפה. יפה. אז מתכון מנצח, אתה לא מחליף, כי אז זה לא יהיה טעים באותה צורה. אם פאקינג מילאת את פארק הירקון בגלל שאסף התדגי החליט שאתה תמלא את פ אתה מחליף את זה? הוא היה מביא אותך לסטייפלס ולמדיסון סקואר גארדן, לא להופיע לקהילות יהודיות, להופיע ולהפוך אותך לאמן בינלאומי. תקשיב. זה מה שהוא היה עושה. זה למה מנהל סטנדאפיסטים לא יכול ללכת לסטטיק ובן אל ויגיד להם, הבאתי לכם את פיטבול וג'יבלאבין. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה רק לעשות שיר טוב ולנצח. מה אתם עושים? אנחנו נעתיק שני שירים ונזרוק את זה לפח. אבל אתה בתור אחד שהכי תומך בקדמה ובשינויים, ואתה ינוחה את הרגע, איך יכול להיות שאתה כל כך יענו נגד בגישה למשהו שהוא מתקדם? אדם הגיע לטופ במשך עשר שנים <coughs> בכל פינה, והוא רק עלה. אני זוכר את העלייה שלו, אומר אדם, זה עלייה ועלייה. כשאני הוצאתי את לירז ובת-אל, זה דיס שהוריד את שני משוגעים מהמקום הראשון בחמים ב-20. <coughs> אתה יודע איזה גאה הייתי? כי האנשים במלון שישנו איתי, במלון בדיזינגוף, זה אנשים שבאו מיוקנעם וזה, כי הוא בדיוק הופיע במנור המבטחים. <coughs> והוא מילא את מנור המבטחים. ואני בדיוק קראתי אותו במקום, ושם אמרתי, יא, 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 ואני זוכר את העלייה שלו, את העלייה נכונה. היה בן אדם שאמר לו, לא, אתה לא מתראיין, אומן, אתה מוזיקאי, אתה לא ארכי פרכי עכשיו. אפשר לשאול אותך שאלה? אם אתה עכשיו, סליחה שאני צריך לדעת אותך, אם שואל, אומרים לו, עומר אדם, רון נשר, מה הוא אומר, אחי? מי זה, מי אתה? הוא יודע, הוא שר את השיר שלי לסטטיק. מה, לא, מה אתה, מה, מה הוא אומר פה? מה הוא אומר הוא משוגע זה מורמר לעיד שלי. כן, הם בטח ישרפו אותו. או שהוא יהיה אבל בוא נגיד ככה, זה, כולם יודעים מי אני, סבבה? כולם יודעים מי אני. זה משהו שאני אומר, לא ככה. גיליתי שעידן רייכל מתקשר אליי ביום שהילדה הראשונה שלי נולדה, בשביל להגיד לי מזל, הוא לא מכיר אותי, ואז גיליתי פתאום, אני מתגלה בהתכתבות שהוא עוקב אחריי ואני לא אחריו, אני אומר, זה אמן שאני אוהב בארץ, אני לא עוקב אחריו. והוא עוקב אחריי, איזה מביך, ואתה לא יודע איך אני חושב על זה, גילו, זה, זה לקח אותי רחוק, יעני. אני אומר, נטע ברזילי, פתאום אני יושב אצלה, ביום שקובי בריינט מת, אני יושב אצל נטע ברזילי, הייתי אמור לתת לה את הקליק הזה, אבל זה שיר שהוא בדיוק נטע ברזילי. איזה לילה, אני יושב ובדיוק, היא חיבקה אותי, חיבוק קבוצתי שהוא מת, אתה לא מבין, אין דברים כאלה, אני זה היה, היה לי לילה סיוט. אחי טראומה, מבחינתי גם, הכי טראומה. אני לא מאחל לאף אחד בבית לאבד את המודל לחיקוי שלהם, בחיים, וזה המודל לחיקוי לקחתי מהביר ספורט ארגז מלא בכובעים, חינם קוסומית, חוספאינסטרל. אני רוצה, כן, אתה יודע, באמת, הרבה מאזינים מכירים, אבל הרבה מאזינים לא מכירים. עינן אטשל באמת כן מעניין אותי, ולא שזה יישמע כמו כל מה שהיה בצינור וזה. אני רוצה שיבינו את העניין של סטטיק ובן אל. באמת, לנו, ואחד תמיד לנסות להוציא איזושהי תובנה, מה זה המבט הזה? לא, אני מסתכל. מה זה המבט הזה? שחרר אותי. איזה מבט? כיווצתי את הגבות, אחי. מה קרה? מה אמרתי? סטטיק ובן אל? די, לצערי, כן, וזה, זה לא, מה זה יצרתי? דרך אגב, אתה יודע מה, למה לצערי? אתה תחליט מהסיפור. ולמה לצערי גם? אתה מבין ככה, אתה לא לוקח קרדיט. לא לוקח קרדיט, אתה יודע מה? לא רוצה לקחת קרדיט על משהו שלא הייתי שומע לבד בבית. כן. אז בוא, אבל, אני אגיד את זה ככה, סטטיק היה זמר ליווי שלי שבע שנים. לפני שהיה סטטיק ובן זה היה זמר שלי, הוצאנו את טאפש ביחד. כאילו, אחד מי זמרי הליווי שלך משתיקה? איך היה הסטאפ שלך? מה זה היה? אני הייתי ראפר מאוד מוכר באותה תקופה, סטטיק היה ילד קטן שמאוד מעריץ. סטטיק היו קוראים לו מיני בסצנה, זאת אומרת, מיני רון אשר, כי חוצפה, עניינים, בלאגנים הייתי מעריף. התחברת אליו, אני ממש, מבין. אני עד היום, אני אוהב אותו מאוד, הוא לא כן. יהיה חבר שלי בחיים, אני לא יהיה חבר שלו בחיים, אני לא... אבל אם עכשיו יגידו לי שהוא צריך כליה, הוא יקבל תרומה בעילום שם בלי שבידה. זה אני אליו, כי אני אוהב את הילד הזה מאוד. אוקיי, אז הוא אמר לי. והמטרה שלי הייתה שהוא יהיה מצליח, רואים אותי גם ברעיון? מה זה היית שם, זו דרך אגב? סתם מעניין אותי. זה משהו שאי אפשר ללמד, וכריזמה, mm -hmm. תוסיף לזה ביחד כישרון, זה משהו שאין פה לאנשים. וואלה. לפחות שיהיה לך חצי וחצי. אנשים הולכים ללמוד מש... משחק אצל אסנת וישינסקי ואצל כל אלה וזה, ואז אתה רואה אותם משחקים כמו איזה צנונים, כי אין להם כריזמה. ואתה לא יכול ללמד את זה, ואתה יכול לראות אנשים שלא למדו יום אחד משחק, ממלאים לך את כל התוכניות בטלוויזיה. הם רוצים, לא הם מה... רוצים בעצם לקנות כריזמה, אחי, וזה, הם לא מבינים מה הם רוצים. שחקן נולד שחקן, שחקן. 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 זאת אומרת, אם אתה מבין, אני עומד מול הטלוויזיה, כשאני הייתי חקיין וכל הדברים האלה, אני עומד מול הטלוויזיה, או מול הזה, אני אחרי זה מול המראה. I had breakfast 300 yards from 4,000 angry cubans strain to kill me, so don't come for אני ג'ק ניקולסון באותו רגע. ככה בא לי, כי אני מטורף, אני משוגע, אני נהנה מזה. הם לא. הם ילכו ללמוד איך להגיד, אני מטורף, אני משוגע, לא כפרה. בגלל זה התעשייה שלנו היא בדיחה, כמה אוסקרים יש לנו פה? כלום. דוגמנית של קסטרו היא השחקנית הכי גדולה שיש לנו בארץ. סבבה? וכל הכבוד לה, אני מת עליה, היא דוגמה. למה בגלל זה אבל, אחי? היא דוגמה, אבל... למה בגלל זה אבל? מה זה בגלל זה? אין לנו כריזמה, אין לנו את הדחף, אין לנו את המרפקים להגיע לחו"ל. אני חושב שדניס לויד, עם כל הכבוד לזה שהגיע לחול, לא, מגיע לא בגלל... בגלל ששיר תפס, לא בגלל שהוא הלך ונלחם. הוא רוצה לעשות פאקינג בישראל. ליים. אין הרבה כישרון בארץ. אבל אם הוא היה פאקינג דווין כאילו דורט אין... ג'אנסן, עם האופי, אבל עושה מוזיקה של דניס לויד, הוא היה עכשיו ממלא לך כל פאקינג טקס גרמי מטורף. למה? כי על אותו כריזמה לעמוד, ולא עם ידיים בכיסים, כאילו לא, אני פאקינג אצ'י נאצ' אחי בארצות הברית. לא, זה לא עובד. אבל זה ג יש לפחות יותר ויותר אנשים שאתה מעריך, יענו בארץ בסצנה, לא יודע, תן לי קצת פלוסים אחי, בקטנה כן. יענו, בארץ, בצמיחה, בתור אנשים שמעריכים התקדמות, אחי. בדין, אני, אני מעריך את חנן בן ארי, אני לא מעריך את מה שקורה עם עידן רייכל בשנים האחרונות, כי זה, הוא האמן שאני הכי אוהב בארץ, בלבד. רק אל תגיד לי את המילה התמסחר, כי אתה, גם אנחנו ו... בעד, אז לא, מה, אני למה אני לא? אני בעד לא. כן, אבל אל תיתן לאחרים לכתוב לך את הטקסטים, לא. לא, תראה את אבי מדינה, בא לזוהר ארגוב, אומר לו, תכתוב אז אתה הולך לסתיו בגר, שהוא ידוע בלהיטי פופ, וגם אתה ידוע בלהיטי פופ, אתה יודע לעשות, הראית את זה שנה שעברה עם הלהיט הזה שהוא עשה איך שלא... אז יש כאילו שירי כסף, אתה אומר בעצם. פתאום בצל, אתמול לא. אני שומע שיר שהוא עשה, אני ארים לך, אני זה... כאילו הוא מנסה להיות התקווה 6, אתה שומע את הטקסט, אתה אומר, די, די, די כפרה, הדלקת משואה, תגיע, תנחת, תכתוב לי אין נחייך, לה... תכתוב אותי אותי. לי מינע, תכתוב רון. אגב, לי את זה. רגע, רגע אנחנו בטיימליין. אגב, היינו אני איתו בקיצור. יפה, ובן אל תבורי מתארח אצלי ברדיו דרום, מתחנן שננגן לו שיר שנקרא תחזרי לאימא. על איזה שנה אנחנו מדברים דרך אגב? להכניס את המאזינים? 2014, 2015. אוקיי. הוא עולה לי לרדיו, אני משדר את התוכנית שותפים לתשע ברדיו דרום, עולה לי בן אל תבורי, אומר לי, כאילו הוא מגיע אלינו למערכת, קודם כל אתם חייבים לקדם את השיר החדש שלי, תחזרי לאימא. הוא לא היה קשור אסטטיק? בכלל לא מכירים? לא. איזה קשור אסטטיק? הוא היה זה שנכשל בגולדסטאר של שימי תבורי, זה לא איזה משהו, אתה יודע. קצת קוביות כזה בבטן, כן. נו, הרי מה עושים אנשים? אתה לא רואה את השני עם הקוביות עכשיו, הולך ובוכה שאין לו כסף? כפר היית עסוק בקוביות ולא להתגייס, היית עסוק בקוביות, אבל לא לעבור שבוע אחד בהישרדות. אוקיי, הוא פונה אליך בקיצקוץ. פונה אליי, בחייאת, אתה חייב לנגן את השיר שלי, אני חייב, תחזרי לי. הייתה לך תוכנית, רון? לא הבנתי, ברדיו דרום? תוכנית פוליטית בבוקר, שותפים לתשע. תוכנית בידור פוליטית ברדיו דרום, ואז אמרתי, טוב יאללה בוא נעלד בן אל, גם ככה לא היה אורחים מעניינים באותו שבוע, היה לי מיכה שטרית וכל מיני כאלה שאתה יודע, באותה תפוצה. אחלה תקוטלה. מיכה. אחלה מיכה כן, אבל זה רדיו דרום, כן, כפרה כן, בשביל כן, רדיו דרום, בדיוק. מיכה שטרית זה מיכה שטרית. זה רדיו דרום כפרה, אמרת, זה הסלוגן לא. דרך אגב. אחי, אני מת עליהם, אני אומר, מיכל שם טוב חיים שלי, אבל עדיין, אתה יודע, זה מקום שמוכר לך ג'חנונים באמצע הפרסומת, בוא, כן. אה, לא זה עכשיו, עם כל הכבוד, איפה הייתי? היית בנלד פונה אליך. נתתי לא לעלות, כי לא היה לי מישהו מעניין באותו שבוע. אמרתי, יאללה, נעלה אותו זרמתי. תעשה את החיכוי של שיף, פייגנבאום יורד עליו, וזה, פה, שם, נכשלת, בעדת, עשית. ההוא מתלהב וזה. מפה לשם היה רעיון ממש טוב. היה אחד הרעיונות הכי טובים שלו השנה. הזרימה, הסתלבטתי עליו, הוא מפגר, הוא לא מבין, אז זה יוצא טוב. זה בקיצר, חבל על הזמן. שמע מתכון. מפה לשם, חודשיים אחרי היה לנו יום הולדת 19 לרדיו דרום. באותה שנה פ עם דידי הררי כמובן, הגיע לשם. דידי הררי זה 19 שנה, אחי? מה פתאום? לא, הוא 19 שנה. מה קורה איתך? אחי, צללתי, צללתי, צללתי. אורח הכבוד היה פאר טסי, והוא בא עם דרך השלום לדידי הררי. דידי עלה עד באר שבע, בשביל לבוא ולשדר. נמסור מכאן החלמה מהירה לאשתו, זה סיפור מזעזע. והוא איש מדהים. בקיצור, אז הוא הגיע לשם, ואני אמרתי, בוא נזמין את רוני ששון, שהוא חבר שלי טוב, סטנדאפיסט, והוא היה הרעיון השני שהיה ממש דורם באותה שנה ונזמין את בן אל, כי היה כיף, בואו נעשה כיף באולפן, אתה יודע, מצלמים את זה וזה, עניינים, בואו נעשה כיף. מגיעים, הם, הם באים לשם, עושים את התוכנית, התוכנית זרמה, ומפה לשם הוא בא להגיד שלום לפאר טסי בחוץ. ופאר, אז היה, וואו, וואו, בדיוק כמו החיקוי שלו, דדי דדון, עף למעלה, אתם לא מבינים, אין דברים, ופאר, אח שלי, אני מת עליו, נשיקות חיבוקים. גם נעלם לחלוטין, הוא דרך אגב, מה זה? הוא הולך לצאת בהודעה מאוד גדולה, אני לא אכנס, לא ת הוא הולך לצאת בהודעה מאוד גדולה, שתפתיע הרבה מאוד אנשים, וזה חבל, זה הולך להיות הפסד, אבל אני כל כך שמח בשבילו בשביל שהוא בחיים, חבל על הזמן. אוקיי. הוא עוד הוכחה ל... אני לא צריך להיות מחובק בתעשייה אחרי שאתם רומסים אותי, וזה יש לי שיר אחד. היה, עשה לו בהצלחה ב... לא, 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 הוא מדהים. הפוך, נזמין אותו גם לפודקאסט. אז הוא לא התייחס, בנאל רץ אליי, מרזי, זה, הוא לא פצצצה, הוא לא מתייחס אליי, הוא לא ימצא אף אני חייב להביא זה חייב זולעית, כי היה חסר לי זמר לאיזה שיר שכתבתי לאיזה זמרת שקוראים לו דובי גל, ואמרתי לו, לא, תשמע, יש לי איזה שיר, אם אתה רוצה, אני אולי אארגן סשן. אז עבדתי על סטנדאפ בכלל באותה תקופה, אמרתי, אולי אני אארגן סשן. אמר לי, טוב, איזה... גנבו לי זכויות יוצרים על שיר שהתפוצץ בחו"ל, שנקרא פותח התיק, ואז אמרתי, מה זה? עזוב, הולד את עם הסטנדאפ הזה עכשיו, או שאני מוציא דיסק כמו שאני רגיל, או שאני פשוט הולך, עושה משהו הרבה יותר טוב עם כל האויב ככה זה בא, אני מתקשר לאלון יהודה המנהל שלי, אלון, מחר אני אצל ג'ורדי, על הבוקר קבעתי איתו פקסס לו שלוש וחצי אלף שקל בימים, שג'ורדי עלה שלוש וחצי אלף. רגע, אז זאת אומרת, איך הכרת אותו דרך אגב? ג'ורדי, אני מכיר שנים אחורה מ-KYD, זה איזה הרכב, הוא היה המחליף של פוני, שהיה... גם הוא היום אגב? היום 25 אלף לפגישה, שהוא מחליט אם הוא עובד איתך או לא, ואם הוא לא עובד איתך, הוא עדיין משאיר את ה-25 אלף. זה מדהים כמה כאילו הנוכלות בתעשייה הזאת היא משלמנו. ולהפקות זה כאילו, אחי, תאמין לי, אתה שולח מספיק אנשים מתקשר. בקיצר פנית אליו, רון, ואמרת לו, כאילו, קבעת עם ההוא וההוא? אמרתי לו, כפרה אני בא, יש לי שיר. מה שנקרא ביאקסטנט, כל הסיפור הזה. אני מתקשר לסטאטי קודם כל. בן בכלל לא היה בתכנון פה בכלל. אני מתקשר לסטאטי גם, הוא אמר, תשמע, אני מחר אצל ג'ורדי, והוא גר בחיפה, אמרתי לו, תבוא, תבוא תבוא, תבוא, פעם. הוא אומר לי, מה, אתה בא וזה? אמרתי לו, כן. בא לאולפן, סטטי חכה. אמרתי לו, תשמע, וזה פה, שם, בא לי לעשות שיר פרוצץ. כתבתי לאורי קיין איזה שיר, דו ביגיאל, זה נקרא, דו ביגיאל. אמר, בחורה, שמנמנה עם טוסי גדול, דו ביגיאל. יש לה דו ביגיאל, זה מה אני רוצה. אמר לי, וואי, זה מגניב זה וזה, בוא נעשה את זה, חייבים, אני דוחף ורס. אמרתי לו, יאללה, בואו, תעשה ורס, תעשה מה שאתה רוצה. באים וזה, אני אומר לו, בוא היא המטערי קול שלה פה באף זה נוראי. בקיצור, אני אומר לו, תשמע, סטאט, אחי, זה שיר בנזונה, זה להיט מפגר, כאילו, הרפרנס היה מייג'ר לייזר קומונטומי עם שון פול, משהו עצבני כזה, ואני אומר לו, טרומבונים, בלאגנים, זה להיט, אבל אתה לא יכול לשיר, זה רע, זה, אני מדמם באוזניים, אומר לו, לא, לא. אז הוא אומר לי, מה עושים? אמרתי לו, תשמע, יש לי את בנאל תבורי, אני מכיר אותו. אתה אמרת, לא הוא אמר לך. אני אמרתי, לא, זה לא משנה מה הם מספרים. הכל עליך, אתה יודע. הכל אמיתי. אחי, ש אחי, בבו, אתה יכול להתקשר לאיתמר גורויץ' לא, זה הפוך, שיהיה ספקת הסיפור, בהשמח. אני אומר הכל עם סטטיק. רון, אני אומר הכל באשמתך, הכל. בהשמח בהשמח. הכל כן. אני באתי והתנצלתי לא מזמן בטלוויזיה, ובאתי אמרתי, אני אחראי לאחר התעשייה שיש לנו היום. ואני אומר את זה הכי פומפוזי שיש, אתה יודע למה? כי אם לא הייתי עושה את זה, אז הספורט היה על פלד עכשיו. אם לא הייתי עושה את זה, הספורט היה עכשיו על נצ'י וטונה יותר ממשהו. <invece indo esi> אם לא הייתי עושה את הדברים האלה, לא היה קופץ רקדן שלי ופתאום אומר, אם אני אדבר עם מבטא צרפתי ואני אגיד קומסי קומסה כי אני בצבע נחק. עוד רקדן שלך שאנחנו לא ידענו? אחרי נועה קירל, אחי, בקליפים שלי, לך תראה אותו, אתה נדפק בהופעות שלי, אתה אחי, ותן את הטריק, אתה אומר לך כמו איזה אבא, אני מדאגי והעניינים. לא, אבל עשה... אחי, הייתי נותן לו לנצח תחרויות את המורשת על אבל לא ידע, אבל נתן עבודה, לא, עשה... בסדר עבודה, אבל הוא שר הרבה במקלחת, ויש לו מספיק כסף ללכת לשלם למפיק, בשביל שיהיה זמר פה, והנה התעשייה. בבקשה, קח יש אותו. יש לנו זבל, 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 שאני במקום, אם אני לא יוצר אה, את סטטיק ובן אל, הקרדיט האחרון שלי בתעשייה, <laughs> לפני שאני עובר לסטנדאפ, היה אלבום השנה וזמר השנה של אליעד נחום. סימן. כי אני כתבתי את הפאקינג אלבום שלו. זה נראה כאף. לי, אתה יודע שנראה לי שהרבה אנשים לא יודעים את זה? יודעים, יודעים, הוא החזיר כן? את השמות שלי לקרדיטים, הוא מפחד... מה זה החזיר? זה אומר שהוא העלים אותם? ברגע שעברתי אותו במשתמשים רשומים, והוא הבין שכאילו, טוב, אי אפשר להתעלם מהדביל הזה, אני כאילו, הבן אדם הזה בכל דינה. רגע, פינה. אתה אומר החזיר, כאילו מה, הוא העלימו את הוא זה? זה העלימו, לא היה את השם שלי בשום באמת? מקום, אנשים חושבים שאני המשוגע, לא שלמה ארצי גנב לי את הש זה כאילו נתן זהבי בשיא בשנות ה-90 עכשיו, כולם 12 בצהריים שומעים ראיתי אותו. ראיתי, אגב, נכנסתי לכמה, אחי, באינסטוש. אחי, בוא... מה הרשמים אני... שלך? לפני איזה כמה זמן. אחי, זה... אני צילמתי את גיא לרר מתחת לשולחן בזמן שהוא מראיין אותי, אחרי שהבטחתי שאני לא אגיע לצינור, ואמרתי לו, אם אתה עוד פעם אחת תדלי, ת, ת, תוציא את הדברים שלי מהקשרם ואתה תחתוך את הרעיון איך שאתה רוצה, אני אדאג להפיל אותך. והקהל שלי קרא לי, צבוע, איך אתה הולך עוד פעם אחרי מסולך, אמר, מה שהם עשו לך? הם הוא העלס רעיון שלי, שלוש דקות, רק מטנף על סטטיק ובין אל... טה, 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 טה. אני זוכר, זה דקות. מה שראיתי דרך אגב, כן. העליתי את זה, רואים אותי מפרגן לחנן בן ארי, לטונה, לנטשן, למי שאתה לא, היה את את לא רוצה, לא הראו את זה בכתבה. נסי... נכון, אתה עולה, אתה עושה גם טיקטוק? מה שאתה רוצה, לא, טיקטוק לא, לא, לא אתה שם עדיין? זה היה מעבר חד ברמה של פרארי שדופקת, לא, קודם כל הפיצמה שלי צעירה, הפיצמה שלי מאוד צעירה, וזה לא מושך, המחשוף שלי לא כזה, יש לי מחשוף עיראקי פה, זה לא מושך אותם, הרי בטיקטוק אתה צריך כישרון חבל הזמן. יש לי גם תחת נורא שטוח, אז אני לא יכול להצליח בטיקטוק, אתה מבין? גם יש לי אייקיו. אז איך אני אצליח בטיקטוק, אתה מבין? תראה את הילדים של על גולן, רגע, זה לא... רגע, אני רוצה... אז יאללה, אז מה, זה... אז מה, אינסטגרם? כאילו, אינסטגרם, יוטיוב? טיקטוק זה אפליקציה. מה הלאה? מה הלאה, אחי? אם אני הולך שמות, ליטל סמאג'ה זה טיקטוק, אוקיי? ככה, זה, זה הטמטום כאילו. אינסטגרם זה סוג של uh, טיילור מלקוב, אין בזה כלום, אבל זה נראה בסדר. זה נראה טוב. זה לא מיושן, אחי קצת? <laughs> לא, זה לא, יש זה זה מתיישן, כי הטיקטוק נכנס, ואחרי הטיקטוק... אז הטיק -טוק מה הבא, אחי? מה היה... הנקסט? בתור זה... מישהו שביאנו בדיגיטל, אחי הטי... חושילינג. לינק. לאט לאט אתה עובד בכישרון, הבא? זה כמו הזוכים בכוכב... ב... זוכים באח הגדול, זה ירד ב-IQ עם השנים, סבבה? סבבה. <laughs> ואז הפך להיות אפליות מתקנות. אז עכשיו אותו דבר, תשים לב שאתה לא צריך לעשות דברים יותר. אז אחרי טיקטוק, נראה זה לי יחזור פיים שהיה לך. פעם. שמספיק שתעשה שנייה אחת... ביי מאוד חזק, התחסר ברגע. וואי, אלוהים, הוא הרים גבה. זה מספיק רגע, אבל אני כן רוצה שנחזור באמת לציר הזמן, שיבין את הסיפור. אז סבבה, אז, אז, באמת לא כל הפרק יהיה על זה, אבל... הבאתי אותם, אמרתי, הבאתי כן. את בן אל תבורי, הוא בא, שר את זה, שר בקיצור. את זה יפה. סטטיק לא רצה בכלל, סטטיק, מה, הוא מזרחית, מה פתאום, הוא רודף אחריים עלי זמן, אני לא רוצה לעבוד איתו, טה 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 הוא מזרחית, לא יכול לשמוע אותו. אמרתי לו, מה מזרחית? איזה מזרחית? פגשו תימני. אמרתי לו, לא, הבן אדם... גדל בארצות הברית, אחרי זה בבית דגן, וכל מה שאושר לי זה R&B שהיינו יושבים ביחד, כאילו, הוא לא, לא קשור למזרחית, כן. הוא באמת לא מזרחית, הוא היה מנסה פה בארץ מזרחית, שזה היה, כי אין מה לעשות, אתה מנסה ללקק לתעשייה מפגרת, אז אין מה לעשות. אבל אחרי זה, תראה איזה כיף זה החיים שאתה לא צריך ללקק לאליקו, זה שאתה לא צריך לצאת למופע עם דורון מירן, והתאומות מלול בהיכלי תרבות. מזה הצלתי את בנאל תבורי, שתבינו, לא אמיתי, סיפור אמיתי. אז אני אני כבר היה חוזה אצל סטטיק של אלון יהודה, היינו אמורים לצאת עם מופע שנקרא סתם בריס. רגע, بאביז". זה היה, you owned it, מה שנקרא? נסה להבין, אין? אתה, זה היה שלך? שלי הכול. אתה כאילו האתדגי פה בסיפור? אני האתדגי פה בסיפור. נו, לא, אז, אז מה למה? מה פתאום, האתדגי יצא מנצח. לא, אין בעיה, לא, איפה? בוא נקצר, to make a long story short. למה, שורט, למה היה פיצו? אני האתדגי בלי שלום דומרני. טוב, אה, זה רפרנס אה, מוזר אה, מאוד. כי האתדגי זכה בעומר אדם, רק בגלל <laughs> שהיה לו גב של עבריינים יותר חזקים מהעבר למה אתה לא גוזר את כל הצ'קים החמודים האלה מהסיפור הזה שאתה לא בנית? יכול, אני לא יכול. רק, מה אני קרה שם? אני עד שזה? לפני חודש הייתי 12 שנה בפשיטות רגל, אין לי חשבון בנק, לא היה לי שום דבר, אבל... אין לי כסף ללכת למנה סביך, לא היה לי. הפוך, אני מתחיל <טוצ'> לפרוץ. שהם מתחילים לפרוץ עם דובי גל, כן. שהם יצאו עם ההופעות, זה מה שהתחלתי לספר לך. כן, היה כן. בכלל פוסטר מוכן, שסטטיק עוד עיצב את, כי הגר... הוא מעצב גרפי, הוא עיצב את העיצוב, סטאם בדיז, המלאך השחור, המלאך הלבן. אוקיי. מופע פריצה של סטטיק ורונשר, פותחת תיק דובי גל ואוהבת את השמש. Okay. חמש ליטי מועדונים בנקרים באותה תקופה. יופי, מה קרה, מה קרה ששיבש את כל המהלך? אה, איך קוראים לו, תבאל תבורי, הוא היה חתום בגגה בוקינג. עכשיו, גגה בוקינג זה חברה שבבעלות למי שלא, שלא יודע גרוס, בדיוק, מה זה? זה חברה שמייצגת סטנדאפיסטים, אין להם מוזיקאים, ההבנה שלהם במוזיקה, לא. היא כמו ההבנה דרך. שלי בסטנגה אולמות. אני לא מבין בזה, אני גם לא יודע את הניקוד. עכשיו, הם באו, פתאום שבא. קולטים, בוא'נה, ארון הזה התאבד, לדובי גל, ביים סרטון שהוא חוטף אותו ומשחרר אותו. למי שלא יודע דובי גל, כמה צפיות הגיע בכלל? באמת, גני כמה? גל 36 מיליון. אורגני. אורגני. לא קמפיין ולא שום דבר, הם כולם קמפיינים, בגלל זה אני גאה, אני השיר הכי מושמע בישראל אורגנית. אני לא מעולם לא הושקע כסף בשיר הזה. למה? כי מה עשיתי? הייתי יחצן מסיבות, שיודע איך לקדם את הדברים. הלכתי, 2,700 די-ג'אים, שלחתי חצי שנה לפני את השיר, שפמפמו את זה בכל מקום, אני מגיע להופיע במקום ברלד בעיריית נתנה, פינימון, כל הקהל מכיר את השיר, ועוד לא שחררתי אותו. זה היה משהו מפגר. ועשיתי סרטון עם דובי גל עצמו, שאני חוטף אותו, ואני משחרר אותו רק אם דו הוא... דובי גל האמיתי? דובי גל האמיתי, והכול בפייסבוק. ואני הלכתי למאייר, ואמרתי לו, על אחד הלברון ג'יימס, ואני הרמתי טלפון לדיוויד בלאט, ולברון ג'יימס הולך להגיע לארץ לשחק נגד שמשון, והולך להיות טירופה, אתה לא מבין ואני מוכר את זה. וזה שיווק הבחורה. מה לא אמרתי? שזה מצויר, לא שיקרתי ולא כלום, ולברון היה, ודיוויד בלאט היה. אין בעיה, בקיצר ש... כל וכולם נכנסו, ועשיתי סרטון בשלוש בלילה. איזה באסה עם בלאט, אה? על בריונות, אה? איזה באסה עם בלאט בסוף. איזה באסה עם בלאט. עם הפנדל של טרי מסתכלים yeah. על הצד, אומרים, וואי, בואי, הדבר הזה מתפוצץ, אנחנו מקבלים פה כל שנייה טלפונים על בן ואנחנו מביאים איתו אי את, פה את משהו. סטטיק, טוב, חייבים לתת לו חוזה. סטטיק, לא טמבל, סטטיק הוא בן אדם, קצין במילואים, ותואר בדיוק כמוני. בחור ו... אינטליגנט. ו... מאוד אינטליגנט. ילד עם שכל, זה הריב שלי סתם, אני רק אצא שנייה מהנושא רק בשביל <כן> להגיד, רון אשר לא שונא את סטטיק ובן אל. <אז>, סליחה, רון אשר לא שונא את סטטיק, רון אשר שונא את סטטיק ו אוקיי? אני תכננתי תמיד במשך שבע שנים, שחקתי בן אדם על הגב שלי, לא בשביל שהוא יהיה בן זוג שלי, אלא בשביל שהוא יצליח לבד. אתה מספיק מוכשר, אתה אמור להביא קרמי. באמת? רמי, לזכותו יאמר שראיתי את, את הוידאו הזה לפני שנים, באיזה תוכנית זה היה? היא משהו? הוא ישלוט פה, אני אומר, הוא לא מדבר על בנאל תבורי, זה בנאל תבורי, כולכם מכירים, כן? עיניים. לא רגע, בוא נרים, מה? יש לפני כמה שנים זה היה? בדיוק באותה שנה, פעם אתה ראית את הווידאו הזה? יש וידאו שהוא באמת, הוא בהופעה אצלי תגזור באיזה תוכנית, לא יודע, בוקר, ערב, לא יודע מה זה היה. ובאמת סטטיק איתו שם, והוא אומר, זה הכוכב הבא של ישראל. תוך שלוש שנים, אני אומר שם את המשפט, תוך שלוש שנים הוא שולט בתעשייה בישראל. אני לא תכננתי על טרמפיסט. אני הבאתי אותך בגלל שיש לך קול יפה, מה שאתם עושים לראפרים בדרך כלל במזרחית, בואו נביא... רגע, אבל אתה לא חושב זה, בלי שתהיה כל... נגוע, תנסה להיות אובייקטיבי. לא, בצירי. אז אני אגיד לך, ראית איך ליאם ניצלו את דקל וקנין עכשיו? היה להם קמפיין לפלדמן, אמרו בוא נחתים אותו זריז כדי שנקבל אנחנו את הכסף מפלדמן, ואז נעיף אותו מתי שאנחנו לא צריכים אותו, אחרי שהוא... מי <laughs> זה... <laughs> שלא יודע, חברת הפקות של אייל <laughs> גולן. כן. Okay. אז הם החתימו אותו ובעטו אותו חודשיים אחרי, עשו על זה אייטמים בכל פינה על זה. מה זה שאלה... בעטו אותו? בעטו אותו לפני שבועיים, הוציאו באמת? <laughs> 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 הוא לא מתאים לרזומה <סקן> אתה מבין? ואז זרקו אותו להשפתות. בוא, אתה יודע מה הפרס שנתנו לילד הזה? מה הוא קיבל על הקמפיין? כמה הם קיבלו על הקמפיין? קרטיבים לכל החיים. כמה, כמה, איזה מסעים אתה מעריך? מעשרות עד מאות אלפים, זה לא משנה, זה, זה, זה לא מגיע להם. זה וש... לא מגיע אליו לא, גם, לפי מה שאתה אומר. ושאתה יודע למה, ויש פה, הנה, אנשים חושבים שאני בן אדם רע. אני לא מסתלבט על הילד כי הוא שמן. אני פשוט מסתלבט על התוצאה שבאים והניצול הציני של התעשייה. אנחנו חברה שקוראים לה פלדמן, אתם צחקתם מקודם מזרחים אשכנזיים, אז אתן לכם דוגמה מאוד. אנחנו חברה שקוראים לה פלדמן, אוקיי? אנחנו ניקח את ליאם, שהם ה... איך קוראים לזה? הקאפו של ה... כן. זה מה שנקרא. ניקח אותם, הם יהיו המתווכים, הם יביאו לנו את הדפר. והדפר, הילד השמן בן ה-14 שרק רוצה להיות מפורסם, אנחנו גם נסתלבט עליו עם משפט כמו 10 בעשר יותר זול מחינם, כי הוא מפגר, לא יודע מה הוא אומר. <laughs> וגם ניתן לו אספקה של ארטיקים לכל החיים, כי מה שילד שמן צריך זה עוד סוכר ועוד קולסטרון. אם <laughs> זה לא אמיתי זה היה די עצוב, אבל <laughs> זה עצוב מאוד. אבל אף אחד לא אומר את זה, כמו שרון נשר אומר את זה, בגלל זה אני משוגע ואני מניאק <laughs> ואני מצוגע. רגע, ליהם שלחו את וקנין החוצה? ליהם לפני שבוע יצא כתבה, שמועיים, משהו כזה. תגיד רגע, ואתה מבחינת עצמך, אחי, נו, מה, אתה יודע, מה, קדימה, מה. קדימה, לא, אבל קדימה ויז'נים של רון נשר, אחי, עכשיו בוא, קח אותי, כבר, עזוב, אני... בוא, ע... קח אותי עברתי. רגע, קדימה, הבנתי, אנחנו פה חיים, אחי, אתה נותן בראש? לא, אני עברתי את השיא, אחי, אני לא, מת... לא מתכנן אפילו, אני אגיד לך למה. עזוב, אתה, מה, אתה, אתה בן אדם, אתה ראש, שלך, יש לך ראש עסקי, גם לא, אחי, תדבר איתי אם אתה, בוא תחת. היום אני עובר מאחורי הקלעים, היום מה שאני הולך לעשות מבחינת, אם אנחנו הייתי בווילה שנקראה אלוני, שניסו לעשות ווילה מוזיקלית עם אולפנים ועניינים, סחרו את חלילית והביאו מפיקים ועניינים. גם כשאתה לא בא ממוזיקה ואתה מנסה להפוך את הילד שלך למפורסם, את הילד של הבת זוג שלך, וזה נראה ככה, ואתה הולך ומשקיע את כל הכסף שלך ומוצא את עצמך פושט רגל אחרי התקף לב, כי איבדת את הכל, בגלל שהשקעת במשהו שאתה לא מבין בו, זה כמו שאני אלך לאמן את מכבי תל אביב בכדורגל. חוץ מאמביציה, אני לא יודע לתת לכם כלום, כי אני לא יודע איך... אין בעיה, אבל זה גם בית ספר מעולה לפעמים. זה נפל, כאילו. לא משנה. זה נפל, זה ירד. ואני רוא ואני גרמתי לאנשים אנונימיים להצליח. אז אמרתי, איך אני מחבר את זה אחד ועוד אחד? משה רבנו לא קיבל על עצמו את התפקיד, אה, הוא קיבל על עצמו להיות משה רבנו, אבל הוא לא קיבל את רוע הגזירה שהוא לא נכנס לארץ המובטחת. לפעמים, אם אתה באמת מורה דרך ואתה מבין שאתה יותר טוב בלהוביל אחרים, תעשה את זה עד הסוף. תהיה מאסטר ספלינטר, כי באמת אכפת לך מהעצבים שלך, ולא כאילו... בסוף, מה זה בסופו אומר? בסופו של דבר, החלטתי להקריב עכשיו את הערוץ שלי. את רון אשר אופישל על כל 200 אלף המשתמשים שלו ו-130 מיליון הצפיות שלו, כי כל סרטון שאני מוציא שם מגיע לחמים ולעשירייה הראשונה. להקריב זה נשמע רע. אני אמרתי להקריב, להקריב רגע, לא, להקריב... אני, בשביל תעשייה, אני כבר בן 37 חודש הבא. אני כבר לא מפנטז על סטייפלס, אני לא מפנטז על מדיסון סקוויר גארדן, יש לי שיר עם דה גיים, אני יכול לספר לכם, שיוצא עכשיו. שזה ההיילייט שלי, קודם עשיתי קודם את הווי שלי. קודם כל אפשר לה, זה בטח. זה, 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 אני לא מחפש לפרו... אני לא רוצה להיות מביך כמו סנופ דוג, אני לא רוצה להיות מביך כמו סבלי מינהל, אני לא רוצה להיות כמו האנשים האלה. אבל אני יודע שאני רוצה תמיד לעשות טיפ-הופ, גם כשאני אהיה בן 50, ואני רוצה שיהיה את הפלטפורמה הזאת, בשביל זה אני צריך לדאוג שיהיה אנשים אחריי שימשיכו עם זה, כי אם לא, לא יהיה. ההפך מסבלי מינהל, לא לבוא ולדאוג שאני אשאר פה כל החיים, גם כשאני בן 60, לא. לדאוג שלכולם יהיה תעשייה. אז אני דאגתי שלסטטיק שצחקו עליו בגלגלצ, שאני באתי להשמיע סינגל שלו, את כפרה עליי, אומרים לי, אה, החמוד הזה, כן, לא, הוא לא עובר מסך, השיניים שלו, הזה, דנית רצ'סטר, אמרה לי על אליעד שהוא לא יהיה זמר השנה. ב-2014, אתה יודע מה קרה בסוף 2014? זמר ואלבום השנה, חיי הצביעות. אז אתה היה נאום אין... אני אגיד לך מה, אני אגיד לך, למה אני נהנה היום? אני אבא לילדים, אז אני היום מסתכל בצורה אחרת, אני כבר לא ממורמר ואכ אני מסתכל מהצד, אני אומר, וואלה, עוד 20 שנה הדוקומנטרי על הון עשר בנטפליקס יהיה בנזון. אתה תראה כל כך הרבה צבועים, אחי. כן, מה, בזכותו, הוא האמין בי, שאף אחד לא האמין בי, והוא הלך ודחף. אבל למה, למי יש מבטא כזה, תגיד לי, ב-2020? זהו, זה מעניין, זה מרתק. אבל זה צבוע נשמע בעיניי גאה. כאילו, לקחת בן אדם בן 80 מבאר שבע עם שורר, מה, כן? יש לי מערכון שבו אני מדבר על צביעות, ובמערכון הזה, בקצרה, רואים מראיין שבא, שלום, אני נמצא בשוק הכרמל, ואני רוצה לדבר, ויוצא לי דודו ארז, לא יודע למה. אני רוצה לדבר פה עם בני בוקובזה, שלום לך, ב� התקשורת הזאת ניסתה להוציא אותו ככה וככה, והוא עשה להם בית ספר, ואייל מלח, ואייל מלח, ואייל ימלוך לעולם ועד, ואנחנו נמשך לקנות את הדיסקים ולבוא לקישריה, ולבוא לכל המקומות האלה, כי הוא, הנה הוא קועקע לי על היד. ואז אני יכול רק שאלה קטנה לשאול אותך? כן, בטח, מה שאתה רוצה. אם זאת הבת שלך... טיבן של זונה, הייתי שובר לו את הפרצוף, מוריד לו צודק, את הראש, כן, הייתי מוריד עם סכין יפני, הקעקוע הולך, דוקר אותו, על מה אתה מדבר? זה צביעות. יענו, אחי, צביע. אתה, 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 בן, אתה בן אדם רגיש, אבל חושי לי. לא, לא, לא יש לך כאילו, בסופו של לא כאילו לא דבר, המטרות שלך, כאילו, אני, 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 אני לוחם כאילו... צדק בעולם רוצה... שבו אף אחד לא רוצה לדעת שיש צדק. גם במחיר של לאבד כסף? אני באתי מלא, שלוש פעמים. אחי, מי מאמין לך? מי כן מאמין לך, אגב? מי כן מאמין לך? אני חושב שמאה אלף עוקבים באינסטגרם הסיפורים אמיתיים, יורם זק התקשר אליי בעונה האחרונה של האח הגדול, העונה של שייכה, הוא התקשר אליי ורצה שאני אכנס. אני אז התחלתי לצאת עם יפית, הוא שלח מלהק אליי, לשכנע אותי. עוד שלושה ימים לפני הכניסה. לא ואז לא. יומיים לפני מתקשרים אליי, ואני אומר לו בטלפון כעפרה, אתה יודע מה? תוסיף לי עוד 50 אלף למה שיצאת לי, ואני מסרב לך בנימוס. אם לא, לך, אין הטבה תוכנית שלך המניאק, ביי. ומה הם עשו, לשייך, מה הם עשו לי באותה שנה, אז אני ב, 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 מסיים את החוזה שלי ברדיו. הביאו את גילי כהן, שהיה לו פינה אצלי ברדיו, והביאו, והוא דיבר איתי על פינה שנקראת האמת של רון אשר בדיוק כמו הדף שלי, הוא בדיוק, אתה חייב להגיד לכולם את האמת בפנים, זה הכל מתוסרט שם, הכל חרטא, סבבה? פתאום הוא הכניס בן אדם מקועקע, מורה לקולותיה, אני יודע למה, והוא אומר לכולם את האמת בפנים. ואחרי שהוא אמר את הפנים, ובעט באיזה קרטון ויצא מהעונה הזאתי, אני חייב לקבל תוכנית רדיו, אני לא סוגר את החודש. אני חייב לקבל זה, כמו כל איזה דורון מירן בתעשייה. ואז עושה הלהקה עם דורון מירן, והוא חבר שלו, והולך אבל ל... אבל הוא נפל אני... פעמיים כבר, אחי. אחי, בגלל זה הוא לא יחזור, אתה לא יכול להחליף בן אדם שיש לי רעיון, אני אקח את רון נשר, הוא אותנטי, אני אביא אותו. זהו, אותנטי צריך להישאר אותנטי. אני אגיד לו, תראה את רון נשר, תהיה אתה רון נשר. אני אגיד לך מה הוא אומר ואני מבין, הם מנסים לקחת את האותנטי ויהיה לי להנדס אותו ולהשאיר אותו אותנטי. אחי, זה בוא, הצל התחיל אחריי. אני בא, אני מוציא את הסרטון על חנין זועבי, סרטון לחרך. שאני לא מתגאה בו בכלל, יצאתי שם ברברי על... זה מי שלא מכיר, מי על מה מדובר? סרטון, צוק איתן, מונדיאל, פתאום רואים אה, אה, רעיון שלה לאל ג'זירה, שהיא אומרת שהחטופים האלה, אה, שלושת הילדים, הנערים, נחטפו אה, מהגנה עצמית של החוטפים. זה הביא לי סעיף, יצא ממני הגועל נפש, אני לא בריאליטי עכשיו, לא רשום פה למטה רון אשר ראפר, ואני עכשיו בא ואומר לכם... דרך אגב, כרגע יהיה רשום בעריכה רון אשר ראפר. רון אשר ראפר. תכניס בעריכה. אני לא אבוא, פה, אני לא מחפש שתבחרו בי בגמר או משהו כזה. באמת, אמרתי דברים שאני לא גאה בהם. לא גאה בהם, הייתי עובד במעברים. בן אדם ערבי, עשה את היום הולדת של אימא שלי, בשביל להפתיע אותי, כי הוא אהב אותי כמו שהתייחסתי למעבר הוצאתי סרטון של ארס, של בבון, של קוף, שילינג, שמקלל, והאם היינו נופלת לי לידיים, הייתי שובר לך את הראש, והייתי עושה זה, ותעלו אליה הביתה, ותהרגו אותה, ותעשו ככה וזה. יום למחרת אני בחתונה של הבת של מיכל נגרין עם חבר שלי. באים לעצור אותי מאנגר 11, מה שמפגר לגמרי, אני עצור 24 שעות, עניינים, לקחו ממני כסף. על מה? על הבת עובד ציבור. קצין הכנסת הגישה לי תלונה. וואלה. עכשיו, אני עם יואב עצל אליאסי בחתונה הזאת, כי הח ויום למחרת אנחנו באולפן, שנינו, הדירה של יואב הייתה מעל האולפן שלי, זאת אומרת, מעל האולפן של 69, איפה שאני הייתי עובד. אז הוא יורד וזה, אומר לי, בוא'נה, הסרטון שלך שלוש וחצי, מה זה? איזה טירוף. בסרטון השני, מי שזוכר, הוא נמצא. הוא ואלון דה לוקו, אני מראיין אותם, ויורד על uh, uh, ציפי לבני, על האג'נדות שלה, ונשאר לה רק לעבור לש"ס וליש <laughs> עתיד, זה <laughs> היה, זה שוויית בכל ה... לשמור על הסקודה. אז בקיצור, הוא אומר, וואלה, זה עובד, זה, פתאום הוא פתח עוד פעם את הדף הראיות של הצל, והתחיל להפעיל אותו. עכשיו, מה הוא אמר? הוא חשב שאני ימין, ימני, או משהו בסגנון, כי עשיתי קמפיין לביבי נתניהו, שהייתי חתום את זה שעה 360, אז כן, הייתי ימני, אבל אחרי זה עבדתי במעברים, והייתי, אתה יודע... ארבע שנים בפנים, ובוא נגיד שזה שינה, לא, לא שמאל, אני בדעותיי, אני בן אדם בדעותיי, היום. לא שמאל ולא ימין, והקורונה הוכיחה שאין את זה. השמאלנים היום הם ימנים, הימנים היום הם שמאלנים, למה? כי הם מנסים לשמור על העדר-עדר, איך? אני לא יודע כבר, מה? זה נשמע קצת, אתה יודע. נשמע, ימרני ומתומכם. מתחמק, כן. לא, אחי, כי אני הבנתי. לא, יש לך 12 גושים של חרא בכנסת, חוץ מאחד שהפך להיות שגרר ישראל בארצות הברית, שהוא הבן אדם היחידי שאני אצביע לו בפעם הבאה, ואני מעשן קנאביס, ואני הכול, אבל רק ביום שהבן אדם הזה יתמודד, אני אלך להצביע וזה בן אדם היחיד עם ביצים וויבוס, וראיתי רעיון שלו גם ששואלים אותו ומנסים להוציא אותו נגד ביבי, ואומר להם, חכו, כל דבר בעיתו. אתם זוכרים את... אה, וואי, שכחתי את השם של המקסים הזה. יואו, בצלאל אלוני. בצלאל אלוני היה המנהל הבלעדי של עפרה חזה. המפורסם. אה, אוקיי? המיתולוגי. זמן שירדנה ארזי, כן. ירדנה ארזי הייתה מנוהלת על, אה? לא אז... על ידי התעשייה. היה ביף, אה? היה ביף אז. היא הייתה מנוהלת על ידי התעשייה. כל מה שחסר לרון אשר להיות עופרה חזה בקרב בין ירדנה לעופרה שנת 2015 עד 2020, כן. שזה אולי הביף הכי מתוקשר בעולם המוזיקה שלא מפסיק, וכבר דיס שלי בלי פזמונים הכאיב להם מאוד. <laughs> אבל בוא נגיד, אם לי היה בצלאל אלוני, שילך ויהפוך אותי לבוטיק, הייתי M&M בישראל היום. אבל M&M בישראל היום, בלי בצלאל אלוני, היה מובטל בדיוק, אני לא מובטל, אבל בוא נגיד שה פה היה מובטל. אין בעיה, אבל לא אני אתרגש שאלה, אני מנסה להבין. אין לי את ה... מה התפוצץ לי... שם, אחי? מה אני אתפוצ... לבד. לא, מה התפוצץ בסיפור שאתה... לא מנהל את הדבר הזה עד היום. למה זה התפוצץ? קודם יתפוצץ? כל, אני... כי מה, כי אמרת, אני לא מאמין בזה, כי מה? חס וחלילה, אני... קודם כל, אני, שואל... אני לא ניהלתי את זה אף פעם. אני הייתי ראפר. לא, שואל... זה קרה מור וגידים הרי תחת ידיך. גם כן, אבל אני לא... אז באותה תקופה, בוא נגיד, גם המד... כוכבי רשת עוד לא היה דבר שהוא מותג. זאת אומרת, זה לא דבר שהוא טייטל באותה תקופה, זה דבר שהיה, נו, אלה מהרשת. אלה שבאים פתאום נכנסים, כן. ופתאום, מה זה אשם? מהרשת. זה שיר להיט רשת. כאילו, זה היה דבר מאוד נלוז. ומהמקום הזה, קשה לך לבוא לבן אדם, גם לבוא להגיד, בוא, אני אנהל אותך, אני יודע מה אני עושה, כי באותה תקופה אני פאקינג משכן בקבוקי בירה באותו בניין שנזרקתי לרחוב <אז> מ-20 שנים. אז איך אני יכול לבוא לבן אדם, והיה חוזה אצלו ביד של המנהל, של הסוכן שלי, של אלון יהודה, שהוא חבר. אתה יודע, הוא אף פעם לא באמת היה סוכן, שהוא חבר שלי, הוא שותף שלי, זה מאוד קשה פה במדינה, אם אתה לא יודע ללקק, או אם אתה לא רוצה ללקק. ככה אתה לא תצליח. אם אתה לא יודע, או עצור, אם אתה לא רוצה. זה מאוד עצוב, אתה יודע. יודע. אחי, אני מספש שתהיה לי ריח של קקא בברסק. אם אנחנו באים, במסר, של בפן, אם אנחנו באים במסר, והרבה מהמאזינים שלהם זה מוזיקאים צעירים, אתה יודע, שרוצים, אנחנו רוצים כן לתת להם גם איזשהו ערך, אז כאילו, מה המסר שאתה נותן למוזיקאים צעירים? אחי, אין להיט שלי, שלא התחיל עם זמר, שהלהיט הראשון שלו, זה רון נשר. זה הגאווה זה שלי, זה... זאת אומרת, תמיד נתתי בית רק לאמנים חדשים. בחיים ש... לא הלכתי רכבתי למישהו לא ס... על ס... השם, נתתי שיקבו לי על השם. מה המסר? תן, תן לנו מסר ב... אתה תגיד סאב-טקסט, כי יש בפנים את המילה סאב. איזה כבד, וואי איזה ריקש. לא, לא, אחי, בוא, בן אדם ש... אז מה, בבטקסט? סליחה, אני אעצור, אנחנו בפודקאסט של עולם המוזיקה, אמרתם שומעים את זה, אנשים מעולם המוזיקה? בואו תגידו לי כמה אתם אנשים עם אג'נדה ואמינות ואמת בתוך מה שהם שרים. ואני אמיתי ולכן אמיתי שרים שהם ילד רחוב, למרות שהם גדלו בשיכון ל' ברמת החייל לאבא יעלומה. אני הכי נגד זה. לקחת שיר לרועי אדרי ולדאוג שהבן אדם הזה ילך אחרי זה יהיה מנהל לא רעה יחסית מה הייתה? אה, לא רעה יחסית, תודה רבה כבודו תודה רבה מה זה הפרופסור בתואר שלי. בוא נגיד דרך אגב הרגע עכשיו נזכר שלרון נשר יש תואר ב... תקשורת ויחסים בינלאומיים. חשוב שידעו, בכל זאת. אפרופו הדור הצעיר. אוניברסיטה, רציתי לעבור ממשרד החוץ, הביטחון למשרד החוץ. אני שאלתי את רון דבר פשוט, תן איזשהו מסר, בכל זאת מוזיקאי מהיוצרים בישראל. אז מה אחי? אז מה הכל המסר למוזיקאי צי? אחי, אז הכל אבוד. אז מה אבוד, הכל אבוד אחי? לא יכול להיות שאין לך. אז מי יצליח פה בארץ אחי? עכשיו, אוקיי. לפי מה שאתה אומר. זו תקופה שהייתה בדיוק כמו בחילופי הדורות, אם אתם זוכרים, בשנות האלפיים, שנתנו את תוכנית העשור. לכוכב נולד לא נפסיק לשיר בעונה הראשונה, ולא mm. לדודו טופז, לא לדן שילון ולא לפספוסים, אלה שבנו הדור את... הדור שהתקפל לפני זה, הסוף. זה... וזה היה בדיוק כאפה, ומה עשינו? ירקנו לאנשים האלה בפנים. מה, אוקיי? נינט, לא? נינט יצא משם. נינט, אבל בסדר, היא עד היום לא זמרת. <laughs> בוא, אז יצאת, כוכב נולד, הלכת... כל המקומות הראשונים של כוכב נולד, דרך אגב, אף אחד היום לא זמר. מעניין, מה? עד אוקיי? איתה איתה רגן שמשחק בערוץ הילדים, אף אחד לא זמר. <laughs> אף אחד, אול וגם בקטנה, יותר שחקנית. כאילו הם, כן, אין להם טייטל בברנד של זמאר. אין להם, הם לא, אבל הראל סקאט, אבל מרינה מקסימיליאן. שהם מקום לא שני, לא ראשון, סליחה. אבל עידן כל אלה שלא זכו במקום הראשון, הם הגדולים באמת. עכשיו, התקופה הזאת של הקורונה, היא עידן של אומנים אמיתיים, אוקיי? שהאמנים יישארו פה. מי שיעשה מוזיקה, מי שיעשה את זה נכון, מי שאתה יודע, יתייחס באמת לאומנות כאומנות, יהיה פה. הטרנדים הנלוזים האלה כרגע הם חיים מהופעות, מאיך זה נקרא? חלטורות. נכון. הם חיים מהאולמות אירועים שביטלו. הם חיים מהפסטיבלים, מהבר מצוות, בת מצוות. עיריות, בוא נרים, אנחנו רוצים לעשות פה פסטיבל, והם מרגישים תמיד כאלה. למה? כי יש להם שירים ש... אתה יכול להחזיק הופעה רק לארבע שירים, כי זה ארבע שירים שמכירים, אז בוא נביא אותך. הם כרגע לא מייצרים, ולמה הם לא מייצרים? כי אין מאיפה להחזיר הכנסה. זה הזמן לא של האומנים האמיתיים. בשבוע הבא יוצא לי שיר שנקרא לא יכול עליי. איווא. קודם כל בוא נרים באמת, איפה אפשר לשמוע, לצרוך. אתם יכולים לצרוך רק ביוטיוב שלי, כמו בכל מקום, ובספוטיפיי שלי, ובאייטיוז שלי, ובדיזר שלי, זאת הייתה בעצם התשובה ובאמת של רון אשר, לא, אבל זה, אתה יודע מה, קודם כל, אחת תשובה, אחת תשובה פגעה, אז מה? אתם לא תשמעו את זה ברדיו, למרות שזה השיר הכי גלגלץ שאני אי פעם הוצאתי. אתם לא תשמעו את זה. דרך אגב, למה, למה, למה אתה בקטע שגלגלצ לא משמיעים לא או לא ישמיעו? למה לא? לא זאת אומרת, לא. זאת. לא כי זה אני, לא קשור, אני אז זה אתה, אבל דרך אגב, הם, רואה הם לא יכולים לבוא בהפוך על הפוך של לא, אנחנו דווקא רוצים את המטריס. <חי, <חי, הם, הם, לא הם לא צריכים לשאול אותך אגב, את לא? לא, אני שואל. אתה יודע מה מצחיק, זה כמו ש... הם דאחלה, שורת אחרונה, הם יכולים לשדר את זה פשוט, הם לא צריכים לשאול אותך, אפשר לשדר, לא? אני שואל. למה לא שואל, בלי קונספירציות של 5G, למה הם לא ישדרו את זה, כאילו? למה אבל אני גם בן אדם שלא צריך את גלגלצ, אם הייתי צריך, אז אתה יודע, כל שמוע, לא. גלגלה, הייתי פותח אוהל בחוץ, כאילו אני איזה מסכן. לא אחי, זה לא מעניין, אני ראפר, וראפר שאומר באמת את מה שהוא חושב, לא ינוגן בגלגלצ. דרך אגב, למה? ראפר שחושב על מה שהוא אומר. ראפר בארצות הוא... הברית ינוגן גם באחים מיינסטרים מי בעולם. רביד פלוטניק, אני מת עליו בתור כן. בן אדם, בתור ראפר. האלבום האחרון שלו, באלבום באפ... הקודם לא סבלתי, שכל המדינה אהבה את זה, אני לא סבלתי את זה, זה היה אלבום, והאלבום <מ> האחרון, וואו, אני שומע אותו בלופים, אפילו שיש שם <מ> דיס עליי, ואני חולה על השיר, אני מדקלם, זה אחד השירים, חרבו דאר, ואני הכי אוהב את זה בעולם. אבל יש שיר אחד באלבום הזה שאני לא אוהב, וזה השיר הזה שנכנס לגלגלץ, אתה יודע? למה? כי מדינת משטרה סבבה? וזה נראה, בואו נותנים את זה עכשיו כדי שזה ייכנס לגלגלצ. אגב, יש רפרנס אחי יש רפרנס אחי למקרה שלך בחול, כאילו למישהו ש, אתה יודע, כאילו מה שאתה מדבר, יש רפרנס, כאילו שהוא לא בא טוב לתעשייה, שהוא נותן בראש, יענו. ג'ו ביידן זה המקביל שלי, בגלל זה לא פרוקסטים, ג'ו ביידן, לא ביידן. אה, חשבתי ביידן. בקיצר אני יצא לך שוב סבבה, אמרתי ג'וי ביידן אמרתי לא הבנתי את הקשר. אמרתי ג'ו ביידן, אמרתי ג'ו ביידן אחי. אני כזה דמצן ישר, מישהו שהוא חליפה, לבנים כזה, זה אני... לא, אבל 50 וג'ו וג'וואנים, כי 50 הוא טרול, בדיוק כמו שאני אוהב לעשות טרולינג ולרדת על כולם, אחי, כי אני לא חושב שאף אחד ראוי להערצה, אתה אמור להריץ רק את הבן אדם במראה. אם אתה מעריץ מישהו אחר, אז אתה מחפש ללכת בדרך שלו, ואלוהים יצר אותך בשביל שתלך בדרך שלך. יאני, מה יהיה? פה עוד עשר שנים, כאילו, מבחינת העשייה? מה יצליח פה, אחי? מה היית רוצה שיעבוד? אמנים, אם הם יאמ הם לא המקום, כמו אמנים כמו רס, אמנים לסכם. כמו ג'ון בליון, אמנים כמו סטרומהה. אנחנו יושבים, אנחנו יוצרים לעצמנו ואנחנו מוציאים את זה לקהל שלנו. אם זה מספיק טוב, זה יפוץ. דיירקטו קונסומר, מה שנקרא, כן. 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 אני לא צריך את המתווך, אני לא צריך את המידלמן, אני לא צריך אף אחד. מי אתם את שתחליטו להם מה לשמוע? אני זוכר שכשאני הייתי בצבא, שלחנו את לובסט המני והיאמנס. קוטנר אמר בטלוויזיה, אף אחד לא רוצה לראות תימנים מרפרפים בטלוויזיה. אחי, רציתי בסופו של יום, ברגע שאתה מבין, רגע, הקהל מת על זה. והקהל הוא זה שמשלם, אז אני צריך את המתווך המטומטם הזה שיעשה עליי רייטינג? אתה יודע שכל המוזיקאים העצמאים הכי הצעירים היום חושבים כמוך, אתה מודע לזה. מה רס וג'ון עשו? אתה מודע לזה, אבל כל מי שבא מלך, כל מי שעושה מוזיקה אחי היום שהוא עצמאי בלי לייבלים, בגלל מה שאתה הכרת לי קשה לי להתווכח עם רון אשר, אתה מבין? אני אנסה להתווכח. בוא אני אסביר לך, אתה רואה את זה במה זה שעה. זה כבר לא מהפכה אחי, זה המציאות, הוא, הוא לקח את הסיכון, מה שנקרא, לדירה הוא שלו. שם בוא, בוא, הוא שם, אחי. אני אגיד הוא לך, הוא לך מה זה רון אשר בהגדרה. רון אשר זה האב טיפוס, אחרים זה אלה שהבינו מה זה האב טיפוס והלכו עשו את זה הגרסה המנצחת. בסדר, הכל בסדר. סבבה, אני יודע תמיד את הנוסחה, אני יודע תמיד מה לעשות, אני לא יכול לסתום את הפה. אני לא יכול לסתום את הפה, כי אני לא רוצה לסתום את הפה. אני חושב שאנשים צריכים לראות מה קורה פה. אמן עכשיו שרוצה להיות זמר מתחיל בישראל, צריך שיהיה לו את הפלטפורמה לעשות את זה. צריך שיהיה לו קהל, לא שעכשיו יבואו ויגידו לו, תביא לי פה עשרים אלף, אני אעשה לך שיר. תביא לי פה עוד שלושים אלף, אני אחתוב ואלחין לך. שים לב שכל המוזיקה פה היום בארץ נשמעת שטאנץ של אותו חרא. אם אביהו מדין היה כותב באות... בשנות ה-80 לכל הזמרים את השירים, אז היה לנו זמר אחד שנראה כל... בכל כך הרבה צור שרושמים לכולם, תגיד. עכשיו זה רון ביטון, אחרי זה זה... ג'ורדי, איך, כבר... איך אתה עוזר לאמנים צעירים, אחי, לתת בראש, כמו שאתה אומר, יענו, בקטע הזה? מה אתה עושה, אחי, יענו, מה הפעולות אני שלך? אני אם זה כזה... אני חושף אותם בדרך כלל, אצלי אתה בערוץ, כמו, כמו כאילו, זאת אומרת, עושה איתם שיר, מוציא את זה אצלי בערוץ, הם מקבלים את החשיפה, פותח להם ערוץ. ומה שאני הולך לעשות, והתחלתי להגיד, ואני פונה מפה לכל בן אדם ששומע את הפודקאסט הזה ואומר לכם, הערוץ רון אשר אופישל לא הולך להיות רון אשר אופישל, הולך להיקרא... להיות אה, פלטפורמה אה, למשהו יותר גדול? פרש בזאר, זה השם של חברה אוקיי. שפתחתי, אחרי שיצאתי מהפשיטות רגל שלי סוף סוף, אה, פתחתי חברה שנקראת פרש בזאר, אני הופך את הערוץ שלי לערוץ שהוא כמו וולד סטאר היפ-הופ. הולך לתת לכם את הפלטפורמה לעלות לא, בערוץ הזה, אני יחד אגיד עם חם. רון אשר. תסביר מה זה וולד סטארטיפ, וולד סטארטיפ, למי שלא לא מכיר. אני אגיד לך איך אני רוצה לקדם את זה, ומי ששומע אותנו עכשיו, הוא אמן גם מהמוכרים, ואין לו כסף לקליפ, ואין לו כסף לדברים האלה, בואו אליי, תפנו אליי. אם יש שיר שאתם לא מוציאים רשמי, וחשוב לכם להוציא מהערוץ שלכם, אני אפיק לכם את הקליפ, אני אצלם אותו, אני אביים אותו, אותו, אנחנו נעלה את זה אצלנו, אנחנו נתחלק יפה, יש לך מחול, מאיפה הבאת את uh, זה? Worldסטאר שם... היו המקום הראשון, uh, כי אתה נכנס uh, לאתר שלהם. בגלל זה ארצי שתסביר מה זה, זה דבר מאוד חזק. יש לך אופציה, אם אתה רוצה רק לעלות קליפ, אז בוא, אתה משלם להם אלף דולר, הם מעלים את הקליפ. Uh, יש להם יותר מ-32 מיליון uh, זה, שזה קרי 200 אלף בישראל. לא, אני לא שאל, מסתם. סתם. כן. Uh, uh, יש להם... אתה רוצה שיצלמו לך את הקליפ, אז הם נותנים לך את האופציה שלושת. אתה רוצה להעלות את זה ב-heat שזה הפינה החמה למשך שבוע, 8500-8000 דולר, אתה מעלה את זה לשם, אוטומטית אתה עולה יחד עם ג'יי קול, ויחד, זה, ויחד עם זה, ויחד עם זה. איזושהי פלטפורמה לחשיפה עכשיו, של התוכן. בשביל לתת לאנשים האלה בית באמת חם, ובאמת לשמור על ערוץ חם, מה אתה חושב מעבר לזה, אני הולך להציע לנצ'י ולאמנים מוכרים ולכל זה, יש לכם שיר שאתם לא רוצים להוציא בערוץ שלכם, כי הוא נגד בבית עכשיו שרוצה להוציא את השיר שלו, יגיד, וואה, אני מעלה בערוץ עם נצ'י נץ'. נצ וואלכ, אני מעלה בערוץ שפלד העלה בו. וואלכ, אני מעלה בערוץ שרון אשר העלה בו. לא ללכת ולחשוב איך אני עושה כסף על התחת שלי ועל התחת של אחרים, וללכת לדאוג שרון אשר יהיה פה ענק. אין רון אשר. רון אשר גם מעלה בפרש בזר. טוב, אני חושב לסיום ככה. נא לסחר. באמת, no, yes, אחי, זה בראש, מתי את זה את קורה? באמת, אני אגיד לך למה. בגלל... תודה. כל כך שבוע כן. הבא כבר <laughs> עולה הדף, פרש בזאר רשמית, עולה עם שיר שלי, שאני מוציא המחאה, פלוס שת"פ מאוד מיוחד שעשיתי, בשביל ככה להריץ את כל העניינים. רציתי רק להגיד, אה, ש... שאלת אותי מה האג'נדה שאני רוצה להעביר בחוץ. לכל אמן ואמן, חבר'ה, עדיף להיות יצור מעוד אחד בפס יצור. כי... כולם פה הסלוגן. בפס יצור, זה המוטו שלי, זה הקרידו שלי, אני המצאתי אותו, רש נשר רשום למטה, שאני אמות, אני אהיה מימי, מה זה, <laughs> בן זרונה, לא... תמונה שלי ורשום למטה ג'וני דפ, זה לא כיף, אתה מבין? זה מפגר. אבל בואו נגיד ככה, אל תהססו, אל תפחדו לעשות, התעשייה הזאת מתה, הטיטניק, ה... <laughs> הלהקה כבר מנגנת ממזמן, הם לא מקבלים את זה. הפוך, לפי מה שאתה אומר, זה, מי, דיוק מי, דיוק דיוק מידבר, זה מדבר שזו הזדמנות ש... לבלוט בו. אתה לא שם לב שהם מלקקים אחד לשני? הברנז'ה, הביצה, זה, זה מה שנשאר להם, ללקק אחד לשני ולהדביק אחד את השני ולהיות אחד עם השני, זה הכל, הם מעניינים רק את עצמם. והקהל כבר מתחיל לקלוט את זה. Yeah. וברגע שמתחילים לקלוט את זה, אמנים אמיתיים שרוצים להיות אמנים, תבינו, הכוח בידיים שלכם, מחשב. משין, אפילו תקנו ביטים, יש מספיק אמנים בעולם שהולכים ועושים את זה, הם עובדים רק בשביל ספלייס. שהביטים האלה... זה, ספלייס, מה שאתם לא רוצים, לכו תעשו את הדברים האלה, תורידו אבלטון, תורידו אה, פרוטי לופס אפילו, תקנו לכם איזה משין קטן, אין גייט חן, קיפר, זה הביט, מה שאתה אומר. תעשו את הביט, תקנו לכם קלידים ותהיו פאקינג מה שאתם רוצים להיות. בתכלס היום, השקעה התחלתית בסינגל לא צריכה להיות יותר ממיקס מאסטר, כי אף אחד לא מתחיל... אה, מאסטריסט ואם ולא מיקס, תעשה שלף 900 שקל בחו"ל לאיזה טוני דוסי, עושה לך מיקס מאסטר ברמה <אנ pineapple> הכי גבוהה שיש, נגמר הסיפור. אל תיתנו לנוכלים בישראל להתעשר כל עוד הם באים בניחול. אתם רוצים להצליח במוזיקה, <אנש> לכו לאנשים שבאמת המטרה שלהם שתצליחו במוזיקה. עונש, נשמה עיניים. את האמת, קודם כל הפרק איתך היה הרבה יותר פער וחיכיתי פה שיהיו פיצוצים באולפן, ובסוף אתה אותם... לא, כי אתה יותר מדי נחמד. בוא תרביץ ל� אבל לסיום ככה, אתה יודע מה, מעניין אותי, רגע, עיניים, תקשיב רגע, תהיה איתי. מעניין אותנו באמת לסיום ככה, מה משהו ישראלי שאתה אוהב? תן לנו, תספר לנו איזה מוזיקה ישראלית אתה אוהב. האומנים שאתה רואה, שאתה, אתה יודע, אתה ממליץ עליהם. אישית, רון אשר, מה רון אשר אוהב בארץ שהוא רואה? מבחינת, אני אלך, האמן שאני חייב בארץ זה עידן רייכל. באמת? עידן רייכל של ההתחלה. טוב, הוא אמר את זה קודם, כן. כי אני אגיד לך מה, הבן אדם היה מלו וארבעת וה... האלבומים הראשונים שלו, לגלות שהוא היה מכפר סבא בתקופה שאני גרתי בכפר סבא, ושהוא גדל במשפחה עם תימנים, כאילו שם הוא שכר את הדירה שלו, ולדעת להתחבר למוזיקה הזאת. דיסקליימר, עידן רייכל, לא תימני. לא, הוא לא. והמוזיקת עולם שהוא עושה היא באמת מוזיקת עולם. זאת אומרת, הבן אדם מגיע להישגים כמוזיקאי. שאחרים יכולים לחלום עליהם. ואני לא מדבר על הדליק משואה, אני מדבר על להופיע מול האפיפיור, אני מדבר על ללכת להיות הפסקול של אל כל פעם שאתה נכנס אליהם, להיות בן אדם שמופיע במחלקה ראשונה, להיות בן אדם שבכל מקום מכירים את המוזיקה שלו, כן. ולהיות במופע שלו ולהרגיש חוויה אור קולית, שאני רואה בן אדם שמשלמים לו כסף על לקחת קנקן מים לשפוך במי נהר לתוך קערה. אין לי מושג על מה אתה מדבר, אבל סבבה. זה קסום בעיניי. מה זה פרסומת את עדן? לא. יש לו שיר מי נהר, שכל העיבוד זה גיטרה כן. ופכפוך של מים, אז הוא הביא בן אדם שישב עם כן. קנקן. אז יצאתי קרטון מפחיד. ממש, כיר… אחי, <laughs> כי זה אחד הדברים, וואי, איזה פדיחה. אתה מדבר איתי על אנשים שראויים להופיע וראויים כרגע, זה... כן, שאני כבר, אבל היא הגמרה הזאתה, זה רגע, רון, משהו חדש, חבר'ה חדשים צעירים שעושים לך את זה, יש משהו בארץ? יאללה, מדי, אני מאוד אוהב. זה צעיר חדש? כן, כי אני לא... לא, סתם אני שואל. מה, בז'אנר שלי, טדי נגוסה... אני מאוד מאוד אוהב, אדם זולוד, אני חושב שיש לו אמירה מאוד גדולה, בחור מקסים. Mm -hmm. אני חושב שסוויסה יהיה הצלחה ברגע שהוא יתחיל לדבר על נושאים שהם לא מריחואנה ושטויות, כי אני באמת חושב שהוא, א', בחור מקסים, בא ממשפחה מקסימה, הוא וישי באמת, כאילו... רואים שהם חונכו נכון. מה זה הצלחה? מה זאת אומרת, היא הצלחה? תשמע, להיות המפיק והמעבד המוזיקלי של רביד, ולנהל אותו כל כך נכון מוזיקלית, מדהים, כמו ישי, והוא עושה את זה גם לאחרים. גם לתמיר דהן ושם טוב הבי, הדבר הזה, שזה ברכה, מה שיצא לפני שבועיים, חבל על הזמן. כן, סוף. קודם כל, אני כל כך אוהב לראות את רביד ככה, זאת אומרת, נהנה, ונסיכי הפאסון, ודברים כאלה של... לא, אבל מה זה הצלחה של קווי, של מה זאת אומרת מבין? זה לא פאק בחינוך, אוקיי? לראות ילדים, אני פגשתי את, את סוויסק מיכאל עצמו כאילו כמה פעמים, והוא תמיד כזה נעים, כזה נחמד, כזה... לא, לא מהחרא של הסצנה שלי, כי הסצנה שלי חרא. תבבה, הסצנה שלי יפרגנו לך כל עוד אתה כושל כמוהם. ברגע שאתה מצליח יותר מהם, אלא מה שקורה שם. לא, אבל יש לו קהל, יש לו כבר הרבה, כן, יש לו הוא כבר קהל. הוא, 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 הוא טוען שהוא יכול להתפוצץ הרבה יותר חזק. הוא עשה סולדה עוד אני מכרתי 300 כרטיס, ואז התבטל אל... לעבר. כן, הוא נותן בראש, אנשים שונים. אם אני שירים. טועה, שירים. אתה אומר שהוא יכול להתפוצץ פשוט הרבה יותר חזק. ברגע שהוא יתחיל לכתוב, זאת אומרת, ברגע שהוא יתחיל להוריד את הדיו לנייר, והנושאים יהיו נושאים, מצחיק שאני אומר את זה דובי גל וזה, קדוש בקנען, משהו מפגר לגמרי, אבל באמת, יש אנשים שבגלל שהם צעירים, אני עדיין לא בא, כי המוזיקה שהם עושים היא נורא ענישתית כרגע. גם המוזיקה שלי באידיוטים, הייתה, אני מתחבר מאוד לג'יי קול, וג'יי קול, מה שהוא אמר לליל פאמפ ב-9085, זה היה מאוד נכון. זאת אומרת, גם אני הייתי בן 19, גם אני שרתי על זיוני, כי זה היה העולם שלי, אז כאילו, אני לא יכול... בדיוק. אז היום אני שר על דברים אחרים, אבל... אני באמת מצפה, נורוז, אני חושב שהוא עילוי, אם הוא באמת, הוא, הוא כבר רואים שהוא הופך לסטטיק, אז העילוי הזה ייעלם כמו סטטיק, זאת אומרת, הוא מתחיל להיות ליצן תעשייה ו... שירים מסחריים, וזה מהר, חבל, גם שחר סאול חשבתי שיגיע לאן שהוא עד שהוא נהיה... זה מנ... הבחור שעשה עם נועה קירל משהו, לא? <עכשיו>, אתה... זה, זה, זה מה שאני זוכר מעדיף ממנו. הייתי מעדיג שהוא לא יהיה הבחור שעשה עם נועה קירל, כי אז לא היית מכיר אותו והייתי אבל, יכול אבל להכיר הנה, לך אותו עם מוזיקה איכותית לך לך ולא, הפספשן, ולא עם זה, זה דוגמה לך לפרספשן, אני דוגמה למישהו לא מהתעשייה, שזה, שזה התפיסה. שחר סאול מנוהל היום על ידי הצלם קליפים של סטטיק ובנט. <אז> אוקיי? סבבה, אני לא לך אומר לי כלום, אבל סבבה, קיר. אין. מי בישל לך ארוחת שף? אברהם גרנט, מאמן הכדורגל של... מה? מה אתה עושה צחוק מני אחי, מה זה השטויות האלה, כל איזה טמבל רוצה ללכת להרוויח כסף. לא יודע, הוא עדין מדי, חשבתי שתהיה פה חמודי, בקיצור. תדיבר, אחי, נאמר. תדיבר, תימני, אבל תדיבר. אני כיפודיבר, כפרה, הכל יקוצא. רון יקירי, בקיצור, אנחנו כבר לקראת סיום, אבל באמת היה כיף, מה זה היה כיף? יכלתי באמת לדבר עוד כמה שעות עם רון. לגמרי, יו. אבל אנחנו באמת קודם כל רוצים לדבר יותר רון תודה רבה, וגם לקהל שלנו. תודה אחי, תודה. תפקידו מזמנך בשביל להתארח אצלנו, אנחנו מיוזיק ביזנס, אנחנו רוצים להזכיר, אלון, איפה אפשר לצרוך את הפודקאסט הנפלא הזה? כל מקום, בעברית, מיוזיק ביזנס, ספוטיפיי, אפל מיוזיק, גוגל פודקאסט, סטיצ'ר, יש לנו ערוץ יוטיוב, עוד משהו, לא? אמרנו גם בדיזר, דיזר, דיזר. דיזר, דיזר, ימצאו גם דקו, אנחנו ביוטיוב עכשיו, יש לנו ערוץ חדש. הפרק עם רון גם עולה ביוטיוב, כמובן, במלארדת דיור. אני יכול להיות לוקח את הזמן, מי זה דה גיים? כסוכטו, כשאנשים הולכים עכשיו, יש לי שיר איתו, ועם ההוא, ועם הזה, אתם חייבים לראות, ונכשלים, אלוהים. באהבה, העיקר שתעלה פוסט שיראו עשרת אלפים איש את הפודקאסט הזה, ואני לא דואג בכלל. עשרת אלפים איש, באו לפודקאסט הזה. זהו, זה הכל. אז באמת, קודם כל רוצים להודות לאולפני פלוטו על פני החסות של הפודקאסט הנפלא הזה, שאנחנו עושים את הפודקאסט כולו בשיתוף איתם. <אח> באמת, מאולפני ההקלטות המדהימים בישראל, ובית ספר להפקה וסאונד, ותודה לגדי פיינגול ולשי גרן, yeah, yeah. ולבר ולגל, yes, ולכל החבר'ה המקסימים. לקהל, בוא'נה, ולקהל, ולק יש קהל, לקהל. רק להגיד מילה לסיום לגדי. הנה, לגדי. אפרופו, קורונה. תרים לגדי. אני ארים לגדי במשהו אחד. שזה הבעלים של פלוטולה, מי שלא יודע. לא, לא בגלל זה, לא בגלל זה. אבל הייתי חייב לדחוף, מה זה קשור? אני הכרתי את גדי בזה שהוא פנה אליי, אפרופו אומנות, הוא פנה עבדת בת מלך, מלך שמספר על סיפור של הרבי נחמן, ורגע שנייה, רוצים לבדוק אורי אני משקור. ראיתי את הקליפ והיה מגניב לחלוטין. אה, אה, מדהים, יצאו אני, לא קליפ, באנימציה, כן, אני לא ידעתי יצרו לך דמות באנימציה, אתה יודע. לא ידעתי שיש קליפ, זה היה מטורף לגמרי, אבל אה, גדי פנה אליי, לא ידעתי מי הוא, לא ידעתי מה הוא. חבר אמר לי, הוא הבעלים שאני מכיר פלוטו, אבל אני לא ידעתי מי ומה, לא עניין אותי שכאילו הבעלים. כן. פנה אליי, סיפר לי את הסיפור, ואמרתי לו, וואו, כאילו, איזה כבוד, שהוויז'ן שלך הוא כזה, ולי יש תפקיד שם, אם אני אומר לך לא, אני הורס לך את הוויז'ן. וואלה. אין מצב, אני פה, אני מתייצב. לא, לא, לא בגלל רמי קליינשטיין של האלבום, ולא בגלל שולי רנד, ולא שאנן סטריט, שאני מאוד אוהב את האמנים האלה, אבל uh, על האופציה באמת לגרום לבן אדם להוציא את הפנטזיה שלו ואת החלום שלו, כמו שהוא ראה את זה, ככה אני מאוד אוהב שאני יוצר, ואני שונא שהורסים לי, אז מ Uh, וזה אלבום שמאוד מתאים לתקופה הזאת, מאוד מתאים ל, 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 לכל הדבר הזה של רדיפה על חלומות, של אנשים שמורידים אותך, שאני מגלם שם את הבן אדם הזה, של אנשים שמנסים לנפץ לך את החלומות ואתה לא תצליח ואתה לא תגיע ולא שם. זה אלבום שכולו אופרת רוק מדהימה ש... יצר אותה בצורה מושלמת, כל אחד יש לו תפקיד, שולי שמה מדהים. אה, אה, ו... כן, ו... כל האנשים שמנית השתלחו בעצם בפרויקט של גדי בעצם, זה מדהים, ורצה פי לנו גדי פיינגורד, גדי פיינגורד. וגדי נורא רצה להופיע עם זה ורצה, עכשיו הוא עושה את ההופעות האלה פה חי, בפלוטו, כן, בפלוטו, נכון, מדהים. בגלל הקורונה. אז אה, קודם כל, לכו ותשמעו את האלבום הזה, עבדת בת מלך, באמת סיפור, לכו, תדליקו לכם איזה קטן, <laughs> איזה קטנה, איזה גדולה. <laughs> שימו אוזניות ולכו צאו לגדי ל... פיינגולד בשילוב עם רון אשר, ודאי שאי אפשר להגיד לא, אז באמת <laughs> כבר עודנו, אז רון הודה כפול, באמת תודה לגדי היקר, yes. שדחף שהפודקאסט הזה יקרה, <כן, כן, כן, <כן> חד משמעית, <כן> ואני חושב שהיה פרק מצוין עם רון, <כן> ולא התחלנו, אבל תודה. בכל <כן> זאת היה טוב, <כן> <כן> אז באמת תודה לג... לפלוטו ולכל הצוות הנפלא פה, בקרו אותם באתר שלהם, וגם אפשר להאזין לפרקים שלנו שם. בקיצר, אנחנו היינו הצוות של Music Business. מבה אאוט, אחי, מבה אאוט. אלון, נוני ברק. יש לך מיקרופון? וחגי גולדובסקי. רוני נתראה בקרוב. יש לך הליקופטר? קטע, יש צאו. יאללה, צאו. רון, תודה. לא ראית את ההומור השלום. לא ראיתי, אחי, לא ראיתי. במקום מבה אאוט יש לך מיקרופון? זה מבה אאוט, יש לך הליקופטר? כן. לסגיר תעשה פחות תודה. פיס, יאללה. יאללה ביי.